ערב טוב לכולם. למי שלא מכיר אותי, אני פרופסור נירון חשאי. אני ראש מרכז אספר ליזמות בבית ספר למנהל עסקים באוניברסיטה העברית. ואני שמח מאוד שהצטרפתם אלינו היום באירוע שנראה לי הולך להיות מאוד מיוחד. ואירוע שבעיניי התכונה סביבו והתכונה כאן באולם משקפת משהו מאוד מיוחד שקורה בירושלים. בעוונותיי אני לא ירושלמי, אבל אני חושב שאנחנו רואים בצורה מאוד חזקה את הגידול העצום במספר הסטארט-אפים בירושלים בשנתיים האחרונות. זה משהו כמו מ-12 ב-2012 ל-120 ב-2014. זה מלווה בגידול בהשקעות בסטארט-אפים ובחברות, בפעילות של חברות רב-לאומיות, באקסלרטורים שמוקמים. אין ספק שווייב טוב קורה בעיר הזאת, ואני חושב שהגיע הזמן, ולדעתי זה רק ההתחלה. כשמדברים על יזמות בירושלים, עם כל הכבוד להרבה גורמים שנמצאים פה ותורמים לה, אני מתקשה לראות יזמות בירושלים בלי ההארד סיינס של האוניברסיטה העברית. וגם אנחנו באוניברסיטה העברית מנסים לתרום לווייב הזה של היזמות, בכל מיני דרכים. אולי הדוגמה הכי עדכנית היא ההנפקה המדהימה של מובילאיי שהתחילה לפני איזה 20 שנה או קצת יותר באוניברסיטה העברית, אבל גם בהרבה פעילויות שמתבצעות בבית ספר למנהל עסקים ויחד עם פקולטאות אחרות, פעילויות כמו תוכנית שנקראת ביודיזיין, של סטודנטים ממנהל עסקים, הנדסה, רפואה, עוברים תהליך של שנה מרעיון לסטארט-אפ, דרך פרוטוטייפס ודברים נוספים, ויש כבר, בשנה השלישית של התוכנית כבר יש סטארט-אפים שקיבלו מימון המשך ופועלים, מאוד מרשים ביחס למספרים הקטנים. תוכנית של חטיבה ביזמות שסטודנטים מצטיינים במדעי הטבע יכולים היום לקחת, ובתוכה לעבור גם תהליך דומה מרעיון לסטארט-אפ. אני חושב היכולת הזאת להקנות כישורי יזמות וניהול לאנשים ממדעי הטבע ומדעי המחשב היא סופר חשובה, וכלה בתוכנית אקזקטיב MBA חדשה שאנחנו מתכננים לפתוח בשנה הבאה, שתוקדש ברובה לניהול ומימון יזמות, תוכנית ייחודית שגם אנחנו מחברים לה את התעשייה בירושלים ובארץ, תעשיית ה-VC. אז המון פעילויות שקורות פה, ואני חושב שחלק חשוב מהפעילות זה מה שקורה פה היום, שאנחנו יוצרים איזשהו מפגש בלתי אמצעי בין משקיעים ליזמים. אני קודם כל רוצה להודות לגיל שורקה משבוע יזמות הגלובלי שהגה את הרעיון, גיל תודה, ובטח ליזהר שי שהוא יככב פה הערב, אני תכף עובר לבמה. אז ייזהר, למי שלא מכיר, הוא המייסד והמנהל של איצטדיון הסטארט-אפ שמארח פה, ואתם תכף תשמעו קצת יותר מה זה איצטדיון הסטארט-אפ. הוא שותף בקנאן פרטנרס, קרן הון סיכון, יושב בהרבה דירקטוריונים, 20 שנה כיזם בעבר, ובאמת עושה הרבה הרבה דברים, כותב בגלובס כל שבוע, עושה הרבה דברים לחבר את הקהילה של היזמים למשקיעים, ובכלל להעלות את נושא היזמות. באמת התכבדנו פה באורחים נהדרים שתכף יזהר יציג, מיטב האנשים מקהילת הוונצ'ר קפיטל, וחבר הכנסת אראל מרגלית כיבד אותנו גם בנוכחותו, ואני בטוח שמחכה לכולנו ערב מאוד מהנה, ואני לאט לאט מרגיש שאני אעבור לקהל ואזמין את יזהר ישי להנחות את הערב. תודה יזהר. תודה נירון. חבר'ה, ערב טוב, תודה שבאתם, כיף לראות את כולכם. אז סיפרו לנו שאין יזמים בירושלים ואין סטודנטים שמתעניינים ביזמות, אז חוץ מאלה שהכריחו אותם לבוא, כי אחרת הציון יורד בקורס של פרופסור חשאי. לא, הוא אמר שזה רשות היה לבוא הערב, נכון? אוקיי. אבל תודה שבאתם בכל מקרה. אנחנו גם נבדוק מי נשאר פה עד סוף הערב הזה. אני אספר לכם יותר מאוחר על איצטדיון הסטארט-אפ, אבל מי שמכם בינתיים רוצה, אנא מכם, ייכנסו לפייסבוק, יש שם כ-36,000 חברים, כולם אנשים שמגדירים את עצמם או כיזמים או כמי שיזמות ההייטק במדינת ישראל חשובה לו. עושים שם הרבה מאוד דברים,
יש שם נכון לערב טיפה פחות מ-36,000 איש, אחרי שנצא מפה בואו תעזרו לנו להתקרב לקו הזה, אתם צריכים לעשות לייק, תשימו תמונות, תספרו מה אתם חושבים על מה שחבר הכנסת אראל מרגלית תכף יספר לנו, תעשו לו הרבה לייקים, תעשו בכלל לייקים גם לפאנל המכובד שיהיה פה לאחר מכן. לוח הזמנים שלנו עד השעה 6 בערב אנחנו נמצאים עם אראל מרגלית, סליחה, 7 בערב הזמן רץ, עד השעה 7 בערב אנחנו עם אראל מרגלית, אחרי זה יש לנו פאנל מכובד ביותר עם ג'ון מבד מ-Our Crowd, עם גדי תירוש מ-JVP ועם אמיר, אמיר אל... סליחה, מה? ועם אמיר שבא כל הדרך מתל אביבי של לייצר פה את מאסט צ'אלנג'. אז אנחנו בערב מלא ומשמח, ועכשיו, רגע, שנייה, עכשיו אני שם לב שיש לי פה את התמונה הלא נכונה. אוקיי, עכשיו יש לי הכבוד לספר לכם כמה מילים על חבר הכנסת אראל מרגלית מהמחנה הציוני. אראל, מותר לי להגיד אראל מדי פעם? רק אראל. אראל הוא יזם הייטק ויזם חברתי בירושלים. בראשית שנות ה-90 הוא פעל לצידו של טדי קולק, ראש העיר המיתולוגי של ירושלים. בשנת 93 אראל הקים את קרן ההון סיכון וקבוצת ההשקעות הבינלאומית JVP, Jerusalem Venture Partners. כיום זו אחת מקרנות ההון סיכון המובילות בעולם ובטח בישראל. הקרן פועלת ברובע המדיה שבירושלים. בשנת 2005 אראל היה הישראלי הראשון שנכנס למדד המיידס הבינלאומי, זה מדד שבודק למי יש יד זהב בהשקעות, ואראל נכנס לשם. בשנת 2002 הוא הקים ביחד עם אשתו דבי את עמותת בקהילה במטרה לצמצם את הפערים החברתיים בין ילדים ובני נוער בירושלים בתחומי החינוך והחברה. תנו לו מחיאות כפיים על זה. שנת 2003 הראל הקים את תיאטרון המעבדה, כיום זה זאפה במעבדה, שמהווה מקום ליצירה אומנותית ומוזיקלית בירושלים. לפני כשנתיים החליט שאת השינוי שהוא הוביל כיזם הוא צריך לקחת לעולם הפוליטיקה הישראלית, החלטה שראויה לכבוד בפני עצמה. הוא נבחר לכנסת ה-19 כחבר כנסת מטעם מפלגת העבודה. במסגרת הזאת הראל פועל, ואנחנו נדבר איתו על זה, למען קידום קטר ההייטק באזורים נוספים בישראל מחוץ לבועה התל אביבית, פיתוח כלכלי בגליל ובנגב ולמתן חמצן לעסקים קטנים ברחבי המדינה. וחשוב לא פחות, כיוון שיצחק הרצוג מתכוון לזכות בבחירות הקרובות, הוא גם סיפר ואמר for the record שלכשהוא יזכה בראשות הממשלה, הוא ימנה את חבר הכנסת אראל מרגלית לשר בתיק כלכלי בכיר בממשלת ישראל הקרובה. חבר הכנסת אראל מרגלית, בבקשה. תודה שבאת. בוא, תודה. אראל, מה שלומך? בסדר. אני יושב ראש מטה ארגון של המפלגה, אז אני בא מסניפים, ששם אנחנו סופרים כמה אנשים יעמדו בכל קלפי, מתי הם יאכלו סנדוויץ', ואיך מישהו יסתובב עם אוטו וייתן להם תמריץ, וכמה שלטים יהיו בכל פינה בצומת ביום שישי הקרוב. אז אני שמח להיות פה, זה עברור טוב. שמחים שאתה איתנו. חשבתי לשמור את זה לסוף, אבל תן לנו תחושה, אם כבר פתחת, אתה יושב ראש מטה הארגון, אתם עובדים נורא קשה, הארץ מלאה בשלטים, דיבייטים בכל מקום, תן תחושת בטן, עוד 6 ימים. תראו, אני אתן לכם אינדיקציה. אתמול בערב אירחתי את... בצהריים היינו בערבה ובאילות, בכתורה, ציפי לבני ואני, אבל אחרי זה בערב אירחנו את הרצוג ולבני בכנס בבאר שבע. עכשיו, באר שבע זה לא עיר של המחנה הציוני או העבודה, זה עיר שהיא בדרך כלל עיר יותר ימנית, והחבר'ה שעשו את הארגון, פשוט זה היה בלתי רגיל. זה, היו שם המון אנשים באולם ענק, זה היה מין במה מרכזית כזאת. והדבר היפה זה שאנשים במערכת הבחירות הזאת, הם נורא מתעניינים ב-issues, הם נכנסים לעומק, הם נעשו על מה זה עסקים קטנים ומה זה דיור בר השגה, איך זה הולך לעבוד ואיך עוברים חבר'ה לבאר שבע ואיך יכולים להישאר, וגם הנושא של, יש שם הרבה מפוטרים מחיל ואיפה הילדים שלי ילמדו ומה יהיה, ואנשים שואלים שאלות ברמה הכי עמוקה, והיה ערב מדהים.
והמתלבטים זה התענוג הכי גדול, כי בן אדם מתלבט, אסור לכם להתווכח איתו, אני לא יודע מה אתם רוצים לשכנע אותו, אבל אסור לכם להתווכח איתו, אלא אדם שמתלבט הוא בדרך כלל מישהו שבאמת יש לו 2-3 אופציות שהם באמת, אז קודם כל להקשיב, ואז להבין שאנשים בסוף משנים את דעתם או משפיעים על דעתם דרך המקום הרגשי, שזה דבר אדיר. אנחנו בביזנס תמיד עובדים ברמה הרציונלית, או חושבים שאנחנו עובדים ברמה הרציונלית, והמקום הזה שילדים חולמים על מה יהיה עם הילדים שלהם ומה יהיה עם העתיד שלהם ושל הנכדים שלהם, או זה מדהים, זה באמת, זה מקום שככל שאתה עובד כיזם ואתה מגיע ונוגע באנשים ועושה דברים מדהימים, לגעת בבן אדם בקצה המדינה סביב העניין של מה הוא מקווה בשביל הילדים שלו, זה מקום אחר, זה מקום רגשי, וזה הפרס הכי גדול של מישהו שמוכן את הסבלנות של לעשות עבודה ציבורית. אז הראל, בוא נראה רגע אם חוץ מדבר על הייטק שווה לך גם להשקיע פוליטית פה. יש פה מתלבטים בקהל? אל תגידו על מה, רק תצביעו אם אתם עדיין לא החלטתם עבור מי אתם מצביעים. בוא נגיד לך משהו, יש יותר, הם פשוט... פשוט, אוקיי. Come out with it, זה בסדר. מותר, מותר. אוקיי. אני מתלבט ואני... אז כיוון שזה לא טלוויזיה פה, אנחנו גם נאפשר לך לספר למה אתה ולמה אתם, אבל לפני כן, לפני מספר שנים, היית איש הייטק, היית משקיע הון סיכון בין המצליחים, או המצליח ביותר שהיה פה לפני כל מיני מדדים, ואז נופלת החלטה. תסביר לנו מה עלה בראשך, איך אתה מוכן לעזוב את הנוחות שבבועת ההייטק, החבר'ה הנפלאים שנמצאים פה גם בקהל, יזמים, חברות הייטק, קצב חיים, עולם אחר, שמת את כל זה מאחוריך ועברת לעולם שונה לחלוטין. למה? תראה, דיבר פה פרופסור מרון חשאי על היזמות בירושלים, ובאמת יש כבוד גדול למה שהאוניברסיטה העברית עשתה פה ועושה פה. ויושב פה גם חברי ג'ון מדווד, שהוא יזם ירושלמי, ויושבים פה השותפים שלי, גדי תירוש ואורי אדוני, שראיתי אותו קודם שם מאחור, וחנן ברנד, שגם כן ב-JVP היה. תראו, המאבק בירושלים על הנושא היצירתי היה הרבה יותר ממאבק עסקי. ועדיין, עיר שהיו בה רגעים קשים, מעין כמוהם, היכולת להביא אמירה יצירתית, עכשווית, לעיר עם כל כך הרבה היסטוריה, וכל כך הרבה תשוקות שלפעמים מנוגדות אחת לשנייה, זה היה משהו מאוד חברתי. ואני חושב שקשה, גם אתה יודע את זה יזהר, תראה מה אתה עושה, כאילו קשה מאוד במדינת ישראל, אנחנו הרבה פעמים מדברים על ההצלחה שלנו בתור יזמים או בתור מדינה שהיא מדינת יזמות, אבל תחשבו על זה, את הנס הזה, להיות המדינה מספר 2 בעולם מבחינת Emerging Growth Companies, בוא נקרא לזה ככה, טכנולוגיות, עשינו עם שתי מלחמות במפרץ, שתי אינטיפאדות, מלחמה בלבנון, כמה מלחמות בעזה, היה קשה, וכל אחד ואחת מכם שהיה מעורב בזה כל השנים, חוץ מהעניין העסקי, הבאתם איתכם מטען אדיר ברמה האנושית. ואני חושב שזה הניצחון הכי גדול של המדינה שלנו, זה שבתוך המאבק הקיומי הצלחנו להביא מין דרמה וסיפור יצירתי שהוא ענק, והצלחנו לעשות אותו במקום לא פשוט, בשכונה מאתגרת, ולמרות הכל. ואני חושב ש... אז כל מי שהיה יזם בכל השנים האלה לדעתי הוא דמות חברתית בפני עצמה, ואני גאה לקחת את זה גם לרמה הפוליטית. אני חושב שהפוליטיקה צריכה קצת דם חדש מכל מיני סוגים. היה משהו שהפתיע אותך? אני מניח שהתכוננת, שהתייעצת עם אנשים, אתה היום חי חיים אחרים, משהו הפתיע אותך במעבר הזה? חבר'ה, זה התהליך שעושה אותך הכי צנוע. כאילו אתה יכול להיות מצליח ו... מיידס, שמיידס בארצות הברית, 9 ממשלות, השקיעו את זה, מלא נסדק, 12 חברות בהנפקה, זה נורא, זה נהדר. ואז אתה בא לקצה המדינה,
ויושב עם קבוצה בצפת, ובאמת, ואנשים שבאמת עובדים מאוד קשה, וגם באים בערב לפעילות ציבורית או פוליטית, שזה מרגש, באמת מתנדבים, והם נמצאים שם כדי לפתור או לראות שהילדים שלהם יוכלו להישאר, אני יודע מה, בצפת, ולעשות משהו, והם לא מכירים אותך, אתה לא מוכר, ואם אתה יש לך חזות צעירה, בכלל חושבים שאתה מהמשמרת הצעירה של המפלגה, מי אתה? זה תהליך שעושה את הבן אדם מאוד צנוע, בעיקר במפלגה כמו מפלגת העבודה, או עכשיו המחנה הציוני, או בכל מפלגה שיש בפריימריז, שלא משבצים אותך, שאתה צריך להיפגש עם 60-70 אלף איש, לא עם כולם, אבל עם הרבה אנשים, זה תהליך צנוע. אז יש אנשים שבאמצע החיים, אחרי שהם מצליחים, קונים פורש, מחליפים בן או בת זוג, מתחילים לבלות וללבוש בגדים אחרים וכו'. ויש אנשים ש... מסתובבים בצפת, בבאר שבע, בשפרעם, בכל הארץ ומדברים. טוב, אז היום עשינו לך קלה ואתה מסתובב בירושלים, הכל בסדר. הראל, ההייטק הישראלי הוא במידה רבה הקטר שמניע את הכלכלה הישראלית. מחשבות שלך לגבי מקומות שבהם ההייטק יכול לגלוש מחוץ לבועה, לתרום גם לקידום הכלכלה או בתפיסה, בתפוסי או התנהגות, או בכלל בהרחבת ההייטק למקומות שהוא עדיין לא נמצא בהם? תראו, אתם, היזמים או אנשים שמעורבים ביזמות, בעיקר החברה הצעירים, אתם סוכן השינוי החברתי הכי חשוב במדינת ישראל ב-20 שנה הקרובות. אנחנו בעצם, המהפכה שנעשתה פה ב-20 שנה האחרונות הגיעה לשליש מהאוכלוסייה, שני שליש במדינת ישראל נשארו מאחור. בין אם הם, השני שליש האלה הם בדרך כלל או בצפון, או בדרום, או באוכלוסייה החרדית, בגלל כל מיני סיבות חברתיות, או באוכלוסייה הערבית, או בשכונות המצוקה של הערים הגדולות. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל מדינת ישראל, כמו שהיא הצליחה ביזמות, היא גם מקום ראשון במדינות ה-OECD בעוני. ומקום ראשון בעוני ילדים. נראה לכם סביר? מילא לפני 40 שנה, אבל היום, עם כל הכוח שיש לנו, עם כל היכולות, שמדינה כמו שלנו תוביל במדד העוני במדינות המערב. עכשיו, מה קורה? רוב המקומות המרוחקים, גם ירושלים דרך אגב, רגילים לדבר על הבעיות שלהם. אתה בא לבאר שבע, מדברים איתך על הבעיות. אתה בא לקריית שמונה, מדברים על הבעיות. אני מנסה בתור ראש שדולת הדרום והצפון, ואולי בתור גם תפקידים אחרים, אני מנסה להכניס שיח אחר. והשיח שאני ניסיתי להכניס, אחרי שאתה מקשיב להרבה מאוד מהבעיות, אני שאלתי את באר שבע, איפה ההזדמנות הגדולה של באר שבע? לא איפה הבעיה הגדולה, איפה ההזדמנות הגדולה? ועם מי אפשר להתחבר כדי להרים אותה? והסטודנטים והחבר'ה הצעירים בבאר שבע כל כך מרגשים, כל כך ריגשו אותנו לפני 3 שנים, שזה פשוט נוגע ללב. ואתה רואה עיר שמאוד מתקשה מצד אחד, ומצד שני אתה רואה עיר עם אוניברסיטה שגדלה מ-5,000 ל-20,000 סטודנטים ב-10 שנים. אתה רואה נשיאת אוניברסיטה מדהימה, פרופסור רבקה כרמי, אחת המובילות במחקר ביוטכנולוגי ובכלל. אתה רואה ראש עיר צעיר, רוביק דנילוביץ', תותח. אבל גם האנשים האלה צריכים עזרה, ואתם יכולים לעזור. וזה מה שעשינו לפני 3 שנים. בעצם אהוד ברק הניח את אבן הפינה בבאר שבע ב-1999, ועד 2011, ליד האוניברסיטה, לא בנו שום בניין הייטק. גמלים, זה מה שהיה שם, לגדי יש תמונה בחדר, גמלים. ובעצם העיר שאלה את עצמה, כל ראש עיר אומר לך שני דברים שהוא רוצה לעשות, הייטק וביוטק. בזה הוא הולך לשנות את הכל. איך תביא הייטק לצפת? איך תביא הייטק לבאר שבע? איך תביא הייטק לקריית שמונה? באמת, זו שאלה טובה. זה לא עובד ככה. אי אפשר להגיד הייטק ב-2015 ולהיות משהו חדש ולצפות שמישהו יבוא אליך. ולכן התהליך שאנחנו עוברים, ואני עברתי דווקא בתור, והבאתי חברי כנסת מכל המפלגות. מי שהיה מוכן לבוא, בא. הם בדרך כלל באים פעם אחת להכרזה,
פעם שנייה, אחר כך, באמצע, זה, אתה יודע, זה, נושא, זה רחוק לנסוע לקריית שמונה. ובעצם, בתור יזמים ש-JVP הקימה שם את חממת הסייבר, שאלנו את העיר, מה אתם יכולים לעשות שבו אתם תובילו את מדינת ישראל בתוך 5-10 שנים? It's a different question, שאלה אחרת. מקום שהוא עומד מאחור, לא שואל את עצמו שאלות כאלה. ורבקה חשבה על ביוטכנולוגיה. אבל ספרנו, דווקא יש שם הרבה ביוטכנולוגיה, הרבה השקעות טובות בביוטכנולוגיה, אני לא מבין בזה. תמיד שאתה לא מבין בתחום מסוים, אתה חושב שזה נהדר להשקיע בזה, כי כל חברת תרופות נראית לך כאילו היא מרפאת הסרטן ומביאה לך ישועה לעולם. כשאתה מתחיל להבין, אתה רואה. לא משנה, אבל ספרנו כמה עובדים יכולים לצאת מזה, זה לא יצא הרבה. אחרי זה אמרו לנו אנרגיה חלופית, אנרגיה סולארית, אנרגיה חלופית. על הכיפק, כמה עובדים יש לך בשדה סולארי? 1.5? ואז היינו בסיור עם כל JVP, אני חושב שהחבר'ה חשבו שזה נחשב להם ליום מילואים, ועשינו כאילו פיקניק, באו איתי כי זה. ועלינו על הנושא במחלקה למדעי המחשב, בגלל שסייבר ארק זה הייתה אחת החברות שהשקענו בהן ועוד חברות אחרות, היום היא מדוברת. אמרנו סייבר, כי הצבא עובר לדרום, אבל הצבא היה, עובר כולו לעיר הבדים, ליד דימונה, ליד ירוחם. אמרנו, מה יקרה אם נשים פה את יחידת הטכנולוגיה, בקמפוס? ומה יקרה אם אנחנו, או אנחנו, JVP או מישהו אחר, יקים חממת סייבר, כמו שבירושלים הקמנו חממת נומידיה. ומה יקרה אם נביא איזה חבילת הטבות, כמו שעם טדי קולק הבאנו אז אזור פיתוח א' לירושלים, בנושא הטכנולוגי, זה היה, זה נקרא חוק הרשות לפיתוח ירושלים, זה היה ביג דיל. היום זה לא ביג דיל, יש אזור פיתוח א' כמעט בכל מקום רחוק בארץ, והחברות לא באות. ודווקא אנשים מהמפלגה שלי אמרו, מה פתאום חברות מקבלות הטבות? אז שאלתי פעם את שלי יחימוביץ', איך את רוצה להביא חברה ליד MIT, מבוסטון, לגמלים של באר שבע בלי לתת להם הטבות? מה, עם מסעית? איך? EMC או חברות אחרות. ובקיצור, JVP הקימה שם את החממה, המדינה לא רצתה להקים שם את החממה, היא רצתה את הסייבר בתל אביב. אני חושב שראינו את נתניהו גוזר שם סרט, לא? He's good at it. זה, לא, הוא גזר סרט, בסדר. לא, אז מדינת ישראל הגיעה לשם בסוף. הגיעה. JVP הקימה, אני נכנסתי לכנסת, ואז אחרי שאנחנו הקמנו משהו, אני אמרתי, בואו נעשה מזה משהו גדול. בואו נביא את החברות הגדולות, בואו נעשה מזה משהו גדול. ואז בעצם קיבלנו, בתור חבר אופוזיציה, אין לך הרבה השפעה. אבל קיבלנו תקנה. אתם יודעים, המדינה לא אוהבת לתת חוקים, היא נותנת תקנה, ואחרי זה כשהיא יכולה לקחת את זה בחזרה. אבל תקנת שעה, שבעצם חברות מעל ל-100 עובדים שעוברות לדרום, יקבלו 40% מהמשכורת של כל עובד, עם איזה קאפ של 30,000 שקל על משכורת. ותראו מה קרה, חבר'ה, בשנתיים, EMC, אורקל, לוקיד מרטין, כמובן החברות ההתחלתיות שהתחילו שם, נס, חברות מחברות שונות, עכשיו היה היום בעיתון על פייפל שנכנסת וקונה את אחת החברות, 1,100 עובדים בשנתיים מאפס. ואני אומר לך, רגע, אתה יודע מה, תעצור רגע, מגיע לך מחיאות כפיים, מה אנחנו בקופת פיות? 1,100 עובדים, אני אומר לכם רבותיי, תראו, צריכים עוד 2-3 תקנות כדי שזה יהיה יותר קל. צריכים שהמדינה תסבסד את ההכשרה של עובדים מהדרום שיכולים להשתלב בתעשייה על חשבונה, בין אם הם עובדים, נגיד EMC אומרת, אני רוצה לקחת 50 עובדים, אני צריכה להכשיר אותם, המדינה צריכה לעזור לה בזה. צריכים פאקג' של קניית דיור, כלומר, כי הרבה מאוד מהחבר'ה, גם מ-8200 שעוברים לצפון וגם אחרים, שוקלים כן לעבור או לא לעבור, לנסוע מתל אביב או לעבור. עכשיו, אם אתה מצליח להעביר את הצ'אמפיונס, את האנשים שעומדים בראש החברה, אתה נוסע קדימה, כי כל שאר העובדים יתרכזו סביבם. ולכן אני אומר, תנו לאנשים, תעשו פיילוט, affordable housing, יש בכל מדינה מערבית. לא רוצים לעשות את זה בכלל ישראל, אם אנחנו נהיה בממשלה נעשה את זה, אבל רוצים לעשות, בואו נעשה פיילוט בבאר שבע, בעוד מקומות, שניתן לאנשים המקומיים ואנשים לקנות דירה ראשונה בבאר שבע,
ב-affordable housing, אם הם young professionals או אם הם עובדים בחברות האלה, לא משנה איך נגדיר את זה, המדינה תגדיר את הקריטריונים. זה יעזור. ו-40%, ניתן את זה ל-10 שנים, לכל חברה מעל 100 עובדים. אני אומר לכם, תרשמו, קחו, תרשמו, תוך 5 שנים, יכולים להיות שם 30,000 עד 50,000 עובדים טכנולוגיים. והסטטיסטיקה אומרת שליד כל עובד טכנולוגי יש 2 עד 3 עובדים בעסקים קטנים, באקדמיה, בשירותים חברתיים, בשירותים תרבותיים. אנחנו מדברים על 120,000 עובדים חדשים בבאר שבע. זה מרכז מצוינות חדש במדינת ישראל שמבוסס על מצוינות טכנולוגית, אבל אחרי זה חובק הרבה מאוד נושאים, לא רק את הנושא הטכנולוגי. זאת בשורה, וזאת בשורה שההייטק הישראלי יכול להוביל, כי הוא יכול לפרוץ דרך. זה יהיה המקום המוביל בעולם לסייבר, זה יהיה מקום שימדדו את הזמן אליו ולא ממנו. זה יהיה מקום שבזכות מה שהוא עושה יהיו שם מלונות, כמו שעכשיו אנחנו, כן, אני שר החוץ של באר שבע, אנחנו עכשיו בונים מלון חדש בבאר שבע, אנחנו העיר העתיקה משופצת, יש שם גלריות, רדליין של בחורות צעירות שעושות גלריה חברתית הכי מעניינת שיש, העמותות פתאום מתקשרות לכל הסיפור הזה, חינוך בתוך באר שבע עכשיו עובר להיות עם חינוך של סייבר, רבותיי, סייבר שמייבר, מה אכפת לי אם זה סייבר או משהו אחר, יש שם בשורה לעיר, העיר יש לה גאווה, היא מובילה את המדינה במשהו, היא כבר לא נגררת, וכמובן שיש שם בעיות, אבל תראו עם מה שקרה בחיל, כמה אנשים תלויים שם במקום אחד או שניים של עבודה, כמה צריכים דיברסיפיקציה, כמה אנשים רוצים, הם מתים על באר שבע, אני רואה שיש פה אנשים שלמדו בבאר שבע, גומרים שם את האוניברסיטה, נקשרים לעיר? רוצים להישאר? עכשיו אני אקח אותך למקום השני. יופי. יש עוד כאלה חוץ מבאר שבע שאפשר לשכפל, לשלש את התוצאות האלו? כן, הלכנו לצפון הרחוק. אחת הבנות שלי לומדת בתל חי. אני כל פעם מת לבקר אותה. הגענו לתל חי. שם הבעיה אחרת, זה לא ירושלים עיר גדולה או באר שבע עיר גדולה. באזור של הגליל העליון, זה חתיכת יישובים, קיבוצים, מושבים, יישובים דרוזים, קריית שמונה, חצור הגלילית. כינסתי אותם ביחד, אחרי שביקרתי כל אחד מהם, ואמרתי, תראו, אני אגיד לכם את האמת. אף אחד מכם לא מעניין את מדינת ישראל מבחינה כלכלית. יעשו עוד כמה משהו טוב בקריית שמונה, לא יעשו. זה נורא נחמד, זה דבר נחמד, יופי. אבל זה לא מעניין, אתם לא מביאים בשורה. אתם רוצים להביא בשורה? Get together. אנחנו התכנסנו ביחד. גליל עליון, קריית שמונה, מבואות חרמון, הגולן, צפת, חצור הגלילית, ביחד, וראש פינה. ושנה עבדנו ביחד להביא את הדבר הגדול הבא לצפון, שהוא out of the box. ועוד פעם, תזכרו מה השאלה. מה בארץ קוראים לגליל פריפריה? בעולם הגליל זה מותג. זה כמו ירושלים. בעולם נותנים לנו כבוד. בארץ... עזבו, תחזירו משאר הגיא. תראו, אנחנו אומרים את הדבר הבא. שאלנו את השאלה הזאת, מה הגליל העליון יכול לעשות שבו הוא יוביל את מדינת ישראל? איפה הוא יכול להביא בשורה? עכשיו תראו, יש שם קיבוצניקים שיש להם, הם נורא חזקים. אחד הבעיות של תנועת העבודה לפני 100 שנה, שבכפר בלום היית חלוץ, פיוניר, 400 מטר שם בקריית שמונה אתה קורבן. אנשים גדלו אחד ליד השני עם סיפור אחר. מספיק. עובדים ביחד. הבאנו, ראינו שיש א' יתרון מאוד גדול בחקלאות בצפון. בצפון יש גם 1,200 מטר מעל פני הים ו-200 מטר מתחת לפני הים. כל סוגי הגידולים. יש שם דרוזים שמגדלים משהו, המושבניקים, הקיבוצניקים. מזון. הם חוקרים שם מזון, יש שם מכון מחקר ביוטכנולוגי של המדינה שנקרא מיגל, שהוא עומד בתוך אזור התעשייה של קריית שמונה, אתה לא רואה אותו. כאילו אתה יכול לעבור שם 10 פעמים, 130 חוקרים המובילים במדינת ישראל בתחום ביוטכנולוגיה שקשור למזון. בלי שום אסטרטגיה עסקית. בטעות יצאו להם משם כמה חברות שמישהו אחר בכלל לקח למקום אחר בעולם. אנחנו, אם אתם יושבים על הירח,
מסתכלים בטלסקופ על כדור הארץ ושואלים את עצמכם, איזה מדינה על כדור הארץ מובילה בטכנולוגיה ובחקלאות? דה, ישראל. איזה אזור בישראל יכול להוביל את המהפכה? הגליל. אנחנו הולכים להקים שם את המוקד העולמי בנושא של מזון מרפא, medical food, מזון שמונע מחלות ומזון שמרפא מחלות. ואני עכשיו חוזר מארצות הברית בישיבה גדולה עם ה-FDA. ה-FDA מוכן להקים ערוץ regulatory process שהוא לא תרופה מלאה אלא תרופת מזון, שבמקום מיליארד דולר זה יעלה 15 מיליון. זה מתאים למשקיעי סטארט-אפ, זה מתאים לסבלנות של הישראלים, זה מתאים לדינמיקה. ועשינו שם כנס עם המון חברות, מסתבר שיש המון מחקר, אבל לא הייתה אסטרטגיה עסקית, וגם המגזר העסקי לא יודע. אני אומר לכם שהגליל, בצפת יש עכשיו את הפקולטה לרפואה, היא עוד לא יודעת מה היא רוצה מעצמה. אם היא תעשה את האישורים בדבר הזה. עכשיו, לב הפרויקט מוקם בתוך קריית שמונה, ליד הפלאפל של אמר, מי שמכיר, על הכביש הראשי, בבניין נטוש מתקופת הטורקים, יפהפה. אתם אומרים, אני אוהב בניינים נטושים, זה עושה לי טוב, נראה ירושלמי כזה. ואני אומר לכם שזה הולך להיות מהפכה. אז עכשיו חלק ממכון וולקני נעביר לשם, מכון היין מנס ציונה לשם, הגולן יהיה מעורב, הגליל יהיה מעורב, הדברים, זה הולך להיות משהו ענק. אבל מה? הממשלה צריכה לעזור. מה זה סוציאל דמוקרטיה ויזמות ביחד? מה זה סוציאל דמוקרטיה? איפה יש מעורבות ממשלתי? Public Private Partnership. אין אפילו מושג כזה בעברית. זה מה שידענו לעשות בהייטק, זה המדען הראשי. המדען הראשי זה מודל של Public Private Partnership. אז בואו, אני מוכן שחברות ירוויחו בצפון אם הן נותנות לי רווחה. רווחה זה מקומות עבודה. אני רוצה 20-30 אלף מקומות עבודה לצעירים בצפון, הם מתים על הצפון. הבת שלי התאהבה שם, גרה עם איזה חבר שלה, מתים להישאר בצפון, אין איפה לעבור. הראל, תגיד. אז אני אומר, יש כרגע תוכנית, יש לי עוד אזורים, אני לא יעייף אתכם. אני רק אומר לכם, אם היום הממשלה צריכה לבוא להייטק הישראלי ולהגיד לו, תוציאו מהמגירות את התוכניות הגדולות שלכם. תגידו מה הדבר הגדול הבא שאתם רוצים לעשות. תחשבו גם מחוץ לתל אביב, תחשבו גם על מקומות אחרים. אני מוכן ללכת איתכם, אני מוכן לשמוע אתכם, להקשיב לכם, לרשום, לעשות. יש, המדינה הזאת והטכנולוגיה העולמית זקוקים לכמה פריצות דרך ענקיים בשנים הקרובות. המדינה מוכנה לתמרץ אותם. אני רוצה שאתם תיתנו לי מקומות עבודה, אנחנו ניתן לכם את האפשרות להרוויח. אבל תנו לנו מקומות עבודה. לכו איתנו, the new frontier. אתם זוכרים את הנאום של קנדי? תלכו איתנו לפרונטיר החדש. תצאו ממגדל בהרצליה, ששם עם חברה נכנסת לוונצ'ר קפיטליסט בקומה ה-12, והוא אומר לה לא, עד הקומה ה-6, הדיל שרוף. במעלית, אתה יכול לרדת. בואו, עכשיו, כל אחד מהיזמים, כל אחד מהאנשים שהם מנהלי קרנות הון סיכון וכו', אתם כולכם, בטבע שלכם, אתם כולכם חלוצים, כי אתם מוכנים ללכת על משהו חדש. אתם מוכנים ללכת ולחשוב מחוץ לקופסה. Brainstorming, בין המגזר הפרטי, לבין הממשלה, לבין ראשי הערים הרלוונטיים, לבין אזורים שלמים בארץ. רוב הערים לא בנויות לעבוד לבד, הן יותר מדי משעממות. אותו דבר אמרתי לאפולה, עיר של 60,000 איש, who cares? אבל אם אפולה מביאה את מגידו ואת גלבוע ואת עמק ישראל ואת נצרת, פתאום יש לך אזור של אפולה והעמקים, וואו, עכשיו אפשר להביא בשורה. והכוח הכלכלי של הרבה חלקים במדינת ישראל, אני יודע שמדברים על הבעיות וכמה אנשים מסכנים, אני יודע, זה חלק מהשיח גם של השמאל. עזבו את השיח הזה. אנשים רוצים את ההזדמנות שלהם. המגזר הערבי מעולם לא היה כל כך הרבה שנות education ועם כל כך הרבה רצון טוב וכל כך הרבה נכונות להשתלב בצפון. המגזר החרדי, באו אליהם עם צבא, באו אליהם עם שלשלאות, עם להפוך את זה שנער חרדי שלא התגייס כי
כי בן גוריון עשה עם החרדים זה, פתאום הוא פושע בינלאומי. עזבו, אנחנו רוצים שיתגייסו, אבל בואו נבוא אליהם לא עם החומה, נבוא אליהם עם השער. השער הוא תעסוקה, השער הוא כניסה, אנשים נכנסו למעגל התעסוקה, בואו נביא גם את הגברים, בואו ניתן להם את ההזדמנות, אנחנו יודעים איך לעשות את זה. מייטריקס גלובל יודעת איך לקחת סובסידיה מהמדינה, להעסיק נשים חרדיות או גברים חרדים, ואחרי שנה או שנתיים להפוך את זה לרווחי. יש תוכנית, אבל המדינה צריכה לסבסד את זה. זה לא לסבסד כהוצאה, זאת השקעה, כי אתה מקבל את זה אחרי שנתיים, שלוש, בחזרה במיסים. אבל זה צריכים תוכנית, שגם, שאתה יכול לקחת קצת כסף מהגירעון, אבל אתה יודע, שלוקחים ברידג' פייננסינג בתור, בסטארט-אפ, מזל שפה אנשים מבינים את זה, כי בממשלה אף אחד לא מבין אותי. אתה לא יכול לקחת ברידג' פייננסינג, כשאתה עושה גשר, אתה לא יכול לבנות גשר לתוך המים. אתה צריך לבנות גשר ליבשה. תראה, ה-IMF, ה-International Monetary Fund, הקרן המטבע, אומרת לישראל, הביקורת הכי גדולה על האוצר הישראלי, ועל בכלל, לא ממשלה כזאת, ממשלה, אלא סדרת הממשלות האחרונות, אתם לא משקיעים במנועי הצמיחה החברתיים שלכם. מה זה אומר? אתם משאירים המון אנשים מחוץ למעגל. תכניסו, תכניסו עוד אנשים לתוך המעגל, כדי שהבסיס של הצמיחה יהיה הרבה יותר רחב. אבל אתה לא יכול להכניס בחור חרדי לתוך המעגל בלי שאתה תשקיע בו קצת, כי הוא לא קיבל רקע מתאים, או בחור ערבי, או בחור מהצפון, או אישה דרוזית שאתה רוצה להכניס לתוך עסקים קטנים, או משהו כזה. אתה צריך טיפה לתת ברידג', ואז אתה יכול לעשות את זה. ואני אומר לכם, המטרה, ואני אומר את זה בתור מישהו שבא כאילו מהצד המרכז שמאל, היום ההכנסה לנפש במדינת ישראל זה 42 אלף משהו כזה דולר בשנה. אני אומר, בוא ניקח 10 שנים ונהיה top 5 בעולם, מעל 75 אלף דולר. אבל אני אגיד לכם מה הטריק. לא שעכשיו האחים אופר ואקירו וזה, פתאום זה נורא יגדל אצלהם וכל השאר יישארו ככה. בוא נכניס את החבר'ה בצפון, את החבר'ה בדרום, בוא נכניס את החבר'ה הערבים, את החבר'ה החרדים, בוא נכניס את כל הסיפור הזה, אתה יודע איך תגדל ההכנסה לנפש? בואו ניקח מטרה לרדת לפחות למרכז הטבלה, אם לא לתחתית הטבלה בעוני, ולעלות לטופ 5 בהכנסה לנפש. אז אתה תראה מדינה, שאם אתה גר בשכונה טובה בירושלים, 800 מטר מהבית שלך, אין ילד שלא מביא סנדוויץ' לבית ספר, אתה גם יכול לחיות עם עצמך, ואתה גם, אתה יודע, זו חברה הרבה יותר, הרבה יותר מעניינת, הרבה יותר שוויונית, לא ברמת המילה סוציאליסט או קפיטליסט או whatever, במובן היהודי, במובן האנושי, במובן ההומני של המילה. הראל, קודם כל אני לא זוכר מה שאלתי, אבל זו הייתה תשובה מצוינת. עברנו את מדינת ישראל מבאר שבע דרך ירושלים, הרצליה, לא לקחתי אישית את, אני באחד המגדלים האלה שם בקומה 10, ההוא שירד מקומה 12 עבר גם דרכי בדרך למטה, ותלך, ותודה על הפירוטים האלו. חבר'ה, מי שמכם ירצה לשאול שאלות, תכף נפתח את זה לשאלות מהקהל בזמן שנותר לנו עם הראל, אבל בכל זאת שאלה לגבי הזמן הקרוב. שוב, ראש האופוזיציה והטוען לרשות ראש הממשלה יצחק הרצוג הכריז שהוא ימנה אותך לתפקיד ששר כלכלי בכיר, אני מתרגם את זה לשר הכלכלה, בהנחה ששר האוצר תפוס. בוא נשנה את זה לשר הטכנולוגיה, תעשייה, עסקים קטנים, מסחר, נחזור לעבוד. אוקיי, קיבלת, קיבלת. מה בהנחה שיש לך למרבה הצער רק שנתיים לממש את מה שאתה רוצה לעשות? מה הטופ 3, מה עם שלושת העדיפויות מלמעלה למטה, אם אתה יכול רק בקצרה, תן לנו את הכותרות, אם אתה יכול גם לטפל בהייטק אנחנו נשמח, כי בשביל זה שלחנו אותך לשם, אבל ספר לנו, שלושת הפרויקטים המובילים שלך בשנתיים הקרובות. קודם כל, תוכנית לשבעה אזורי צמיחה חדשים במדינת ישראל, שהם בצפון, בדרום ובירושלים. תוכנית לאומית, באר שבע זה פרויקט לאומי, קריית שמונה זה פרויקט לאומי, אני רוצה פרויקטים לאומיים, אבל אם לא מביאים תוכנית עסקית רצינית, לא מקבלים. אנחנו לא
סתם זורקים כסף. תביאו תוכנית, תביאו דברים אמיתיים, ותקבלו את נגדיר פאקג' חדש, שבוא נגיד שזור פיתוח לא א' א' א', והאזור יוכל לקבל את הפאקג', הוא צריך להוכיח את עצמו. הוא צריך להביא תוצאות. בארבע שנים הוא צריך להביא תוצאות. אם הוא לא מביא, כלומר, יש נקודות שבהם אם הוא לא מביא, אז ניתן את זה לאזור אחר. אתה צריך להביא תוצאות. זה דבר ראשון. עכשיו, פה המגזר הטכנולוגי הוא קריטי. אתם חייבים להתגייס. אתם תציבו לנו את האתגרים שלכם. נלך איתכם. נלך איתכם. אבל אתם תבואו עם הקונביקשן שלכם. אתם לא משוכנעים, תעשו תהליך של חשיבה. אתם משוכנעים, המדינה צריכה לתת לכם את התמיכה. אבל אתם תיקחו איתכם, תיקחו איתכם את ראשי הערים, תיקחו איתכם את האזורים, תיקחו איתכם. דבר ראשון. דבר שני, עסקים קטנים ובינוניים. עוד פעם, הייתי עכשיו באיפאק שנתניהו דיבר שם, אני דיברתי מולו, ואתה יודע איך זה, קרב פוליטי. הייתי, איפה בארצות הברית נמצא a small business administration? In the White House. קחו 66% מהעובדים במגזר העסקי במדינת ישראל, עובדים בעסקים קטנים ובינוניים. עכשיו תשימו לב. קח את נושא האשראי למשל. יש 900 מיליארד שקל אשראי לאחוז אחד של החברות הגדולות. כל שאר 99% של החברות במדינת ישראל מקבל כולם ביחד 66 מיליארד. 900 מיליארד, 66 מיליארד. השוק הישראלי הוא ריכוזי בצורה מטורפת. אלה מקבלים את זה ב3% ריבית, אלה בממוצע של 9% ריבית. אין אוויר. הבנקים, ראית אתמול? הבנקים אומרים שהם מלווים לעסקים קטנים? גורנישט. מלווים פינץ לעסקים קטנים. הם עושים פרסומות עם רוב הכסף. אני רק אספר לך, נפגשנו היום עם חברת סטארט-אפ, עסק קטן, חברה של 7 אנשים, יש להם קצת מימון מקרן הון סיכון, שמשקיע בשלב הסיד, הם קיבלו קו אשראי מהבנק של 9,000 שקל, כדי לממן את מה ש... whatever, מה שהם רוצים לממן, יש להם קו אשראי מכובד של 9,000 שקל. אני לא אזכיר את שם הבנק. תראו, אני ישבתי עם בית דפוס קטן בצפון, הוא קיבל הלוואה מהבנק בריבית של 12%. תראי, אני בא לי ללכת לראש הבנק הזה ולהגיד, נתת לו ריבית של 12%, קח את הביזנס. It's yours. קח. מי יכול להחזיר 12%? מה אתה עושה? צחוק? כאילו, רמת האשראי, אחרי זה רגולציה. אני מבטיח לכם, עשיתי את זה כבר בתור ראש השדולה לעסקים קטנים. היום אתה רוצה לפתוח 10 קטן, יש לך 18 מדורי גיהנום. המדינה מתייחסת אליך כמו בתקופת הטורקים. המנדט, כאילו אתה פושע עד שתוכיח לי שלא פשעת. זאת ההנחת היסוד. אני רוצה לתת שטיח אדום, hub, בכל עיר, שהוא one stop shop for a small business. אתה, זה בסדר, כל הדרישות של המדינה הן לגיטימיות. המשרד הבריאות ממסעדה צריך לדרוש שהאוכל יהיה נקי, הוא צריך לדרוש שיהיה תקנה של מכבי אש, ושל המשטרה, ושילוט, והכל. אבל כל אחד כזה אני צריך יום אחר בשבוע כדי להתעסק איתו? ככה זה עובד פה. מס הכנסה. אתה היום צריך להגיש דוחות בתור עסק קטנטן, כמו IBM. בארצות הברית, עד 12 מיליון שקל מחזור, אתה מגיש ועושים עליך מדגם. אתה מגיש. אתה לא צריך דוח מבוקר על ידי רואי חשבון של מועצת המנהלים של ג'נרל מוטרס. אתה מגיש, נותנים לך פורמט, אתם יודעים, יש גם אינטרנט היום, נותנים לך פורמט, תגיש, אני עושה מדגם, תפסתי אותך, אני אכנס בך, לא, אבל אני מניח שאתה אומר אמת. אני מתייחס אליך בתור גיבור תרבות. אתה מסעדה בשוק מחנה יהודה, מזרחי, והבת שלך מורן. אתם פתחתם מסעדה בזמן שהיו שם פיגועים. אתם נתתם ל-22 חבר'ה צעירים מקום עבודה. אני קודם כל מודה לך. תודה. אתה עזרת לי בירושלים, אתה הוצאת את האנשים החוצה, אתה הבאת אותם לשוק, לשבת לשתות קפה. אתה גיבור, אתה לא פושע. זה mindset change. עליך מבוססת הכלכלה הישראלית. בואו ניתן לאנשים לעבוד.
אני צריך לשרת אותך. כולה, מה זה ממשלה? לשרת. אני רוצה לשרת, לא, באמת. טוב, יש לך הרבה עבודה. והדבר השלישי, הדבר השלישי. לא, לא, כי לא הכל טוב. הדבר השלישי, אמרנו טכנולוגיה, שפה אני רוצה שנעבוד עם האיגוד ההייטק הישראלי, שהם מכסים המון מהטכנולוגיה, ואפשר לעבוד איתם ביחד, ואיתם להתוות דרך ולהקשיב גם למולטינשנלס, גם לסטארט-אפים, גם לחברות הון סיכון, מה אתם צריכים? אבל הדבר השלישי שצריך לעשות, יש ריכוזיות בלתי נסבלת בשוק הישראלי. תקשיבו רגע טוב. כל תחום של מוצרי צריכה שאתם מסתכלים עליו בארץ, כמעט כולם הם פי 2, פי 3 או פי 4 מאירופה ובארצות הברית. סכיני גילוח לגברים זה פי 3 מארצות הברית, ג'ילט. לנשים עם עברות זה פי 4. הורים, ניקח את המוצר הארכיטיפי של הורים, מוצצים לתינוקות. שני המוצצים האלה מהגומי הטובים, אלה שלא זה, זה מחזיק שבוע, שבועיים. בארץ, בארצות הברית 20 שקלים, בארץ 60 שקלים. כל יבואני הרכב במדינת ישראל הם מיליארדרים. בארץ כמעט כל תחום של מוצרי, וכמובן מזון, כל תחום של מוצרי הצריכה, כמעט כולם נשלטים על ידי או מונופול או דואופול, לפעמים טריופול. עכשיו, קניונים, יש שני קניונים גדולים שאין לעסק קטן סיכוי איתם. אם אתה זרה, אחלה, אתה עושה איתי עסקה גדולה, אני נותן לך הסכם, אתה בקושי משלם שכר דירה. אם אתה עסק קטן, פעם אחת הסתבכת איתי באיזה קניון, התווכחת איתי על משהו, אני מוציא אותך מכל הקניונים, אין לך שום קיום. אתה לא יכול לפרסם, זה כבר לא הרחובות שקונים מהרחוב, קונים בקניון. מונופול אחרי מונופול אחרי מונופול אחרי מונופול. מה שאני ביקשתי זה חברה פרטית שיש לה שליטה על המשק מעל לכמה מאות מיליוני שקלים, אני מבקש שקיפות, כמו חברה ציבורית. כלומר, אני רוצה לדעת, כי בג'ילט בארצות הברית, אתה יכול לראות מה הרווחיות בתוך פרוקטר אנד גמבל. אתה קורא בדוח, כתוב 30% gross margins. למה בישראל זה צריך להיות 90%? אני רוצה לדעת. קולה, פי 4 עולה פה. אתה נכנס לתוך בר, תנסה להזמין בירה ישראלית מהחבית. אתם יודעים איזה בירות יש היום בארץ? מדהימות. יש להם סיכוי להימכר? לא, יש את קוקה קולה עם הבירות שלה, קרסברג, ויש את טמפו עם הבירות שלה, זהו. אתה לא יכול, אתה לא יכול, הקטנים לא יכולים. עכשיו, מה זה עושה לצרכן הישראלי? אין לך עצה. מדפי הסופר שלך סגורים על ידי 4-5 שחקנים, אין לך עצה. אז לי קראו קומוניסט, מנכ"ל קוקה קולה קרא לי קומוניסט, זה טוב? אם אני קומוניסט זה טוב, אבל אני אומר לך שבנושאים האלה המדינה חייבת, אנחנו לא יכולים לתת לגורמים פרטיים, וזה המפלגה שלי עשתה לפני 50 שנה, כי כשאף אחד לא רצה למכור פה בארץ, אז ספיר נתן צטלה, הוא נתן לך זיכיון, אבל די, אנחנו כבר לא איזה מדינה במדבר. אז כל הנושא של הלוחמה במונופולים והבראת הבורסה הישראלית, הבורסה הישראלית לא רואה שום חדשנות ישראלית. יש 26 קבוצות ששולטות שם בעניינים, הבאנו את החוק נגד הפירמידות בבורסה, אבל חייבים לפתוח את זה. הבורסה הישראלית צריכה להיות כמו הבורסה בניו יורק, כמו הבורסה באנגליה, בורסה של חברות גדולות, קטנות, לא משנה, אבל שטוחות, שקופות, שאפשר יהיה גם למשקיע הקטן להיכנס. ותארו לעצמכם, כל משקיע הון סיכון פה וכו', תארו לכם שהיה לכם את התחנה לפני נסדק, כי לא כל חברה מוכנה ישר לנסדק, תארו לכם שהבורסה הישראלית הייתה מזמינה חברות חדשניות, בינוניות, צריך להיות להם ביזנס מודל, אבל שהיית יכול לעצור בדרך לארצות הברית בתוך הבורסה הישראלית. אז זה הבראה ענקית, ואני חושב שאת הדברים האלה, אם היינו עושים, חבר'ה, 2014 נסגרו 60 אלף מפעלים, עסקים בינוניים ועסקים קטנים. גם לפני המלחמה, זו הייתה השנה הקשה ביותר מאז 2008. כלכלה צריכים לדעת
נשים קצת שמן, קצת מים, כדי לתת לה לרוץ. אני אומר, בואו נחזיר את הצמיחה. ההשקעות הפרטיות החדשות במשק הן במינוס 5%. כלומר, כל התעסוקה שנבנתה בשנת 2014 הייתה מהמגזר, כמעט כולה מהמגזר הציבורי. המגזר הפרטי הצטמצם. היה לנו ראש ממשלה והשר האוצר הקודם שנתנו לנו גירעון, והיה לנו את ראש הממשלה, אותו ראש ממשלה ושר האוצר האחרון שנתנו לנו דיכאון. ואני אומר, צריך לצאת מהדיכאון, כי בן אדם בדיכאון זה כמו משק בדיכאון, לא רוצה לקום בבוקר, לא רוצה לפגוש אנשים, לא רוצה ליזום. בואו נחזיר את המשק הישראלי לצמיחה, אבל בואו נעשה את זה על ידי זה שנעזור לצמיחה גם במקומות שעד היום לא השתתפו, וניתן להם גאווה. גאווה זה כמו קבוצת כדורגל, כולם אוהדים אותה, לא משנה אם אתה עני או עשיר, אתה רוצה לדחוף את האזור שלך קדימה, וזה מה שהמדינה מחכה לו, וזה מה שאנחנו נעשה, וזאת האלטרנטיבה שאני חושב שאנחנו יכולים להביא. דנה, המנהלת של הראל פה, יש לנו כמה דקות לשאלות, את מרשה לי? אני לא רוצה לקלקל את היחסים עם המטה, אתה יודע? יש לי רק עוד שתי חתונות וחוג בית. אוקיי, הנה החוג שלך הערב. חבר'ה, שאלות קצרות, אם יש כאלו. שאלה, כן, אלמוג, בבקשה. מה לגבי פנסיות? יש בעיה, הפנסיות לוקחות פשוט אחוז מטורף, במיוחד לאנשים שהם עצמאים או מקימים חברות, פנסיות. ודווקא טוב לראות בחור צעיר שואל על פנסיה, זה כבר חינוך לעניין. מחשבות? בוא ניקח עוד כמה ואז נסביר יותר. אוקיי, קדימה, עוד מישהו. כן, בבקשה, אדוני. שם. אילן, יש בעיה רצינית לאקוסיסטם להייטק בירושלים. בעיה שכולם מודעים לה, כולם רוצים לפתור אותה באיזושהי צורה, זה לא קורה. עכשיו, יש לירושלים משאבים, אני לא מדבר על האוניברסיטאות, מכללות, כל מה שיש פה, יש פה המון. מה שחסר פה זה לנצל את המשאבים הייחודיים של העיר הזאת. למשל, משרדי ממשלה, שני שליש ממערכות המחשוב של הממשלה נמצאות פה בעיר הזאת. תנו להייטקים, תעבירו חוק, תקנה, שתאפשר להייטקים להיכנס לשם בלי מכרז, באיזשהו טובת ניסוי. דבר כזה נותן בוסט ענק לאותו סטארט-אפ. אוקיי, טיפוח האקוסיסטם בירושלים, בסדר? תודה. עוד שאלות? כן, ליאור. אחד החששות של מעורבות ממשלתית גדולה בכל הנושא של תעשיית הייטק זה הגדלה משמעותית של הסיבוכיות של העבודה מול גופי הממשלה. רואים מה זה היום לקבל מענק מדען, זה סיפור, וגם אחרי זה שאתה רוצה לעשות אקזיט, אז זה עוד יותר סיפור עם ה-IT וכולי. אז אחד, איך באמת הולכים לפתור את הנושא הזה של הסיבוכיות, של כן לתת, אבל להוריד סיבוכיות. אחד, שתיים, קשור גם לנושא של, שדיברת על מוצרי צריכה, אחד הדברים שגורמים פה למחירים הגבוהים של מוצרי צריכה, מעולם של עשרה אחרים, זה המכסים הנורא גבוהים שיש בארץ, איך נקפל גם לזה? אוקיי, תודה ליאור, ושאלה אחרונה, היו לנו שלושה גברים, יש גם, הנה, יש לנו נציגה של הצד השני, בבקשה. שילוב נשים. שמך? חני. אין מספיק דחיפה של נשים, גם בענף הטכנולוגיה, היה פרסום של המחקר שמורות בכיתות מעורבות, בכיתות יסודי, לא ציונים יותר מוכבים שהם ידעות שהתלמידות הן נשים, ובעצם מונעים בצורה מאוד מכוונת מילדות את הענף הטכנולוגי ומכוונים אותם לענפים שפחות מכניסים כמו עבודה סוציאלית וסיעוד שנשלטים על ידי נשים, ובעד זה גורם לפגיעת התפתחות וכלכלה של משפחות שלמות ובטח ובטח משפחות חד-הוריות. ומעבר לזה, כשאתה מדבר על עליית איכות החיים של תושבים בישראל ורוצים להגדיל את יופי, בואו נעצור פה, אתה שם לב לך שהשאלות האלה הפכו אותך כבר לראש ממשלה, לא לחבר כנסת, אבל בוא תיקח את זה. אז קודם כל אלמוג שאל על הפנסיות, תראו, כל הנושא של הפנסיות במדינת ישראל מטופל מתחת לכל ביקורת, גם לסחירים, תכף נגיע לעצמאים. המדינה כרגע אין לה תוכנית מסודרת כדי להבטיח לנו את הפנסיות בצורה סבירה.
יש היום אפליקציה של, איך זה נקרא? פיקס. שמראה לך א', כמה דמי ניהול אתה משלם, וב', כמה פנסיה יהיה לך. וכדאי לכם להיכנס לתוך האפליקציה הזאת ולראות, כי רובכם משלמים דמי ניהול הרבה יותר גבוהים מה שאתם צריכים לשלם, ויש לכם מעט מאוד כסף בפנסיה. עכשיו, יש כמה רפורמות שצריכים לעשות. קודם כל, אני הבאתי חוק שלא קיבלו אותו, מה שנקרא ביטול חובת גיל פרישה. ביסמרק הביא את החוק של 65, שתוחלת החיים הייתה פחות מזה, שאנשים עובדים עד גיל 65. היום אנשים מעל גיל 60 הם בין הקבוצות הכי יצירתיות בחברה הישראלית. מי שרוצה לפרוש, יכול לפרוש. הרבה פעמים ממשלות מעלות את גיל הפנסיה בכוח. אני אומר לו, בואו ניתן אופציה. אנשים שרוצים לעבוד יותר, מי שרוצה לפרוש יפרוש, אבל מי שרוצה להמשיך לעבוד והוא יצירתי, כלומר יש איזשהו מבחן אם עדיין תורם וכו', או זה במקצוע שיכול להמשיך לעבוד, משרה מלאה, חצי משרה, לא משנה, ויכול להמשיך לתרום, וזה יקצה, זה חייב, אתה חייב להיכנס למצב שבו אתה לא יכול להישאר עם 25 שנה לפנסיה, כל המערכת לא בנויה על זה, מלא מקומות בארצות הברית מתמוטטים בגלל הדבר הזה. אז זה דבר אחד. דבר שני, יש לנו, אנחנו צריכים לטפל בכל הנושא של פנסיה תקציבית. אתה יודע שאם אתה בהייטק ואתה עובד ופורש בגיל 46, נגיד מאיזושהי חברה שחסכת בכסף, עומדים לרשותך R&R משהו כמו 650 אלף שקל. אתה יודע שאם אתה רואה חשבון בקריה ואתה פורש בגיל 46, אתה מקבל 3.5 מיליון שקל מהמדינה. אנחנו נכנסנו להסכמים בתוך מערכת הביטחון ומערכות אחרות, שהם הסכמים שמדינה של פנסיה תקציבית, שמדינה לא יכולה לעמוד בה. גם אנשים לא חסכו, גם המעביד לא יפריש, וגם כולנו משלמים לאנשים, וגם אין מגבלת הכנסה. כלומר, אתה יכול, נגיד, עבדת, היית בצבא, היום אתה מרוויח מיליון שקל לחודש, אתה עדיין מקבל מהמדינה. אין שום שיקול. רפורמה שלמה. לעצמאים, דמי אבטלה לעצמאים והשוואת זכויות לסחירים. זה מה שאתה צריך. היום עצמאי הוא מקופח מהרבה מאוד, אין המערכת הסוציאלית לא יודעת לטפל בו, תן למערכת הסוציאלית לטפל בו. אני רוצה להגיד עוד דבר, רוב האנשים בגיל 45 פלוס, אתם יודעים שיש שם בעיה ענקית של תעסוקה, של 50 פלוס, אנשים צעירים. עולם ההייטק אוהב לקבל בעיקר צעירים ביותר. העולמות של החברות הגדולות אוהבים לקבל, וקשה מאוד לקבל עבודה מעל גיל 50, אתה כאילו, אתה נחשב כאילו אתה כבר עשית את שלך, אני רוצה עכשיו מישהו חדש. זה שערוריה. ולכן אחד מהדברים, אני הובלתי עמותה ששם עשיתי פחות עבודה, אבל התחלתי לעשות עבודה של מה שנקרא 45, ירדתי ל-45 פלוס, שזה כאילו הכשרה באמצע החיים for the second career, כאילו לקריירה השנייה. המדינה חייבת תהיה לטפל בזה ולתת לזה מקום, כי אחרת אנשים ייתקעו באמצע, ורוב האנשים שעובדים פעם שנייה עובדים בביזנסים שהם לא גדולים, אלא ביזנסים שאו הם או חברים שלהם יזמו. ירושלים, קודם כל האקוסיסטם קצת השתנה, כי אנחנו היינו פה לבד לפני שנים, והיום אנחנו לא לבד, ויש פה מלא חבר'ה צעירים שהיום מביאים את הבשורה בצורה בלתי רגילה, ולאוניברסיטה גם ספתח, זה שם חממה שם אצלנו, וזה פשוט נהדר. אבל תראו, אני חושב שהעיר הזאת צריכה איזושהי קריאת כיוון. שר הכלכלה הוא גם השר לענייני ירושלים, לא? אבל העיר הזאת צריכה קריאת כיוון, זה אני אומר בתור אורח. בצלאל עובר למרכז העיר. מרכז העיר צריך בשורה סביב בצלאל. תראו מה קרה ש-200 תלמידים עברו בחזרה למחלקה לארכיטקטורה שם. תראו כמה בתי קפה, תראו כמה צעירים, תראו כמה חיים. תארו לעצמכם מה קורה ש-2,700 סטודנטים עוברים למרכז העיר. בואו נבנה עכשיו את הקריה היצירתית של מקומות העבודה, שדרך אגב, חני, באותם תחומים, היום ההייטק הישראלי חייב להתרחב, גם לאומנים וגם לרופאים וגם לכותבים. היום creative writer בתוך הרבה מאוד מהתחומים של ההייטק זה דבר שאתה בקושי מוצא. אנחנו עשינו סרט אנימציה או משחקי מחשב, אי אפשר למצוא פה כותבים טובים. זה דבר שהולכים לסוף העולם לחפש אותו. אומנים טובים, כל הדברים שהיו כאילו נון פרופט, תשכחו מזה, הם הולכים להיות פרופט.
נשים הן מאוד חזקות בתחומים האלה. בואו נוביל, ירושלים יכולה להוביל. סביב ההגדרה מחדש של מרכז העיר, ירושלים יכולה להפוך לזירה היצירתית של ישראל. דווקא בגלל שמרכז העיר נראית כמו מדינת עולם שלישי, ושהפרויקט האחרון שעשו שם זה בניין לעירייה ב-30 שנה האחרונות. דווקא בגלל שהיא כל כך יפה וכל כך אין שם פרויקטים, אפשר להגדיר את העיר מחדש דרך המרכז שלה. הדסה מתמוטטת. זה היה פאר הרפואה הישראלית. תחשבו איזה מרכז מצוינות זה צריך להיות סביב הנושא של רפואה בירושלים. מוזנח, צילום, אומנויות, חלק מהדברים האלה צריכה להיות דרמה. אני אומר לך שאילן, שאיקוסיסטם של טכנולוגיה זה הרבה יותר מאיקוסיסטם של טכנולוגיה. יש ספר כזה שאני מדבר עליו הרבה שנים, של ריצ'רד פלורידה, שנקרא The Rise of the Creative Class. The Rise of the Creative Class in Jerusalem התחיל, והוא חוגג, אבל צריך, it needs to be celebrated. זה חייב להיות בהרבה תחומים. ירושלים היא לא הרצליה פיתוח, שם זה מקום עסקי, אנחנו מקום רוחני, עסקי, תרבותי. צריך לחגוג את זה, דווקא ברמה רחבה יותר. זה היתרון היחסי שלי, שלנו. אנחנו שאלו אותנו אז, למה הקמנו את התיאטרון? כי צעירים לא נשארים במקום שרק עובדים וישנים. הם לא סוסים. הם רוצים מקום שבו הם יכולים להטביע את החותם היצירתי שלהם. ותראו מה קרה עם תנועות כמו התעוררות וירושלמים, והרבה מאוד מהתנועות הפוליטיות, זה לוקחים בחזרה את העיר לידיים שלהם. זה מה שצריך לקרות בירושלים. לא מגדלים בכניסה לעיר, לא בית יונתן בלב שכונה ערבית, אלא בנייה אמיתית בירושלים, לא פינוי משפחות ערביות, ולהביא ויז'ן שיש בו מקום לאוכלוסייה החרדית, שיש בו מקום למרכז מצוינות לאוכלוסייה הפלסטינית. זה לא משנה איפה יעבור פה הגבול. אנחנו רוצים שהם ייצרו פה ושיהיה פה מקום יצירתי, ויהיה פה מקום יצירתי בינלאומי, ואם תל אביב היא העיר המרתקת של ישראל, ירושלים תהיה העיר המרתקת של המזרח התיכון, וזה לא משנה איפה יעבור הגבול. נשים. בנושא של נשים, לא יודע, אנחנו בתוך JVP, הרבה מהשותפים הם שותפות, ואני חושב שאם ההשתנות של העולם הטכנולוגי מעולם של טכנולוגיה ביטחונית שעוברת אזרוח, הרי בסופו של דבר מה הייתה מהפכת ההייטק בשנות ה-90 של ישראל? לקחנו טכנולוגיה צבאית שידעה לעשות ויירלס, אופטיקה, והעברנו אותה לאפליקציות אזרחיות ובנינו את התשתית לענקי התקשורת בעולם. These were our masters. The other masters were the enterprises. לקחנו תוכנות גדולות של ארגונים גדולים שלמדנו לתפעל במערכות הביטחון ועשינו enterprise software. כל זה נגמר. היום המאסטר שאותו אנחנו משרתים זה האינדיבידואל. נערה בת 16. אם אתה עושה סרט אנימציה עם הטכנולוגיה הכי טובה והסיפור לא טוב והיא לא מחייכת מהבדיחה, 20 גדודים טכנולוגיים לא יצעדו צעד אחד קדימה. ולכן היום העולם הוא הרבה יותר דייברס, יצירתי. נושאים חדשים צריכים להתרחש. אני אומר, במקום שנשים ירוצו אחרי העגלה של העולם של הוויירלס והאופטיקה וההנדסה התאורה הזאת שהייתה עולם גברי ברובו, בואו נוביל דברים חדשים. בואו נוביל את החזון בצפון, את החזון האחר. דברים שלמים חדשים שהמדינה צריכה להיכנס אליהם, שנשים לדעתי יהיו מובילות בהם לפעמים יותר, ולפעמים כמו הגברים. אני יש לי 3 בנות, and I'm committed to it. They rule. חבר הכנסת אראל מרגלית, העבודה, המחנה הציוני, דקה, מילת סיכום, תגיד לנו מה שאתה רוצה. לא שעד עכשיו לא אמרת, אבל בוא תגיד מה שאתה רוצה. תראו, עד עכשיו דיברנו על תוכן ופחות על פוליטיקה. נכון? אני רגע רוצה להגיד לכם משהו ברמה הפוליטית, כמו הפוליטיקאי ככה המצוי. תראו, אני בעצם חושב שיש היום הזדמנות. עכשיו, יש אנשים שחושבים, אולי בצדק,
שמה שהיה עד עכשיו בשנים האחרונות זה הכיוון הנכון של המדינה. תצביעו למי שהיה. יש אנשים שחושבים שצריך לשנות כיוון. לא כולנו מסכימים בדיוק על כל הדברים, אבל צריכים לשנות כיוון. צריך להגיע בחזרה לאזרח. צריך לא להשאיר אנשים לבד. הרבה אנשים מרגישים שהם לבד, עם כל הכישרון שלהם. אני רק אומר לכם את הדבר הבא. כל הסיפורים האלה על הגושים, קו פרשת המים הפוליטית במדינת ישראל השתנה. הרבה אנשים שמדברים על הגוש של הימין וגוש השמאל, זה להסתכל כשאתה נוהג באוטו על המראה האחורית. היום אנשים שמצביעים לכחלון, אם הם קצת יותר ימינה, אני רואה את המים בעין על הרבה מהדברים החברתיים, ואם אני רואה איזה הסדר מדיני כזה או אחר, אנחנו יכולים להסכים. הרבה אנשים מהמגזר החרדי שנחשבו לאנשים ימניים, הם לא ימניים. או מי שנחשב לנורא שמאלי, הוא לא דווקא שמאלי. אני, תיקחו אותי, שמאלי, אני מאוד ביטחוניסט בתפיסה שלי, במה שצריך לעשות בלוחמה, ומאוד אקטיביסט בחלק מהדברים. אני אומר לכם, היום זה מי תהיה המפלגה הגדולה. כי מפלגה שתהיה גדולה על פני ראותה בהפרש, יהיה לה מנדט מוסרי להרכיב את הממשלה. אם זה יהיה הליכוד, שזה יהיה הליכוד. הוא אומר שהעם רוצה להמשיך בדרך. אם רוצים לשנות, יש מפלגה אחת שיש לה סיכוי לשנות. למחנה הציוני. להרכיב ממשלה אלטרנטיבית. אם זה יהיה קונקטוריה של קואליציה בלי הכרעה ברורה, לא יהיה מנדט אמיתי לעשות שינוי. אז מי שרוצה לשנות את הכיוון, גם אם יש לו חששות כאלה ואחרים, שייתן לנו את המנדט. אנחנו צריכים את זה. תודה. תודה רבה. חבר הכנסת אראל מרגלית, המחנה הציוני, מועמד להיות שר בממשלה. יש לכם עוד 6 ימים, לך תנוח קצת. חבר'ה, אצטדיון הסטארט-אפ זו קהילת היזמים הגדולה בישראל, כ-36,000 איש, מי שמכם עדיין לא נכנס בזמן הרעיון המרתק שהיה שם קודם, יש לכם עכשיו הזדמנות נוספת, כנסו לפייסבוק, תעשו לנו לייק בסטארט-אפ סטדיום, ותתפסו למספר גדול של יזמים שמשתפים, עוזרים, תומכים ביזמים אחרים בקהילה, וביחד מצמיחים את קהילת ההייטק הישראלי קדימה. יש לנו ערב 3 אורחים מכובדים, הם יעזרו לנו גם להבין מה זה הייטק ומה זה יזמות ובעיקר מה זה השקעות. הם גם יעזרו לנו כי יש פה כמה יזמים אמיצים שהתנדבו לספר את הסיפור של הסטארט-אפ שלהם, ואנחנו ניתן להם פידבק בעזרת הפאנל המכובד שלנו ובעזרת הקהל, אני מקווה, וזה הולך להיות ככה אינטראקטיבי. אז ראשון המוזמנים לבמה, ג'ון, עכשיו אני מתרגם מאנגלית לעברית. בואו נראה איך אני עושה את זה. ג'ונתן מדווד. ג'ונתן מדווד is a serial entrepreneur, הוא יזם סדרתי, angel investor, הפאונדר וה-CEO של OurCrowd, הפלטפורמה הגדולה בעולם, לקראודפאונדינג. היום יש לה כבר קומיוניטי של מעל 7,000 משקיעים ברחבי העולם. OurCrowd כבר גייסה והשקיעה למעלה מ-$100 מיליון. $100 מיליון ב-57 סטארט-אפים, וזה קרה בשנתיים האחרונות. פלטפורמה חדשה, בעלת מובילות עולמית, וגם כמובן בשוק הישראלי. שוב, 57, זה נכון המספר או שכבר יש יותר? יש יותר, אה? טוב, אנחנו לא... כן, צריך לעשות פה קצ'אפ. ועוד דברים טובים שאמרו ערוצי מידיה שונים והמידיה אוטלטס ברחבי העולם, אבל רק כדי לצטט, Business Week של בלומברג אמר ש-OurCrowd has blown up the exclusivity around tech fundraising, ה-BBC נתן לכם מחמאות וגם מקומות אחרים. מדווד בעצמו כונה על ידי הוושינגטון פוסט כאחד האנשים המשפיעים ביותר בעולם ההייטק וכמובן בישראל על ידי הניו יורק טיימס. לפני OurCrowd, ג'ון היה גם יזם וגם משקיע הייטק במשך הרבה מאוד שנים, ואני חייב להוסיף משהו שלא כתוב פה. ג'ון הוא שר החוץ בהתנדבות של מדינת ישראל. לדעתי ההופעות שאתה נתת בעולם השנים האחרונות הרבה יותר מההופעות של שר החוץ היקר שלנו, נכון? כולל באיפאק האחרון ומקומות אחרים. ג'ון עושה את הכל בהתנדבות, לוקח את הבשורה הישראלית ברחבי העולם. תכף אנחנו נחל לך כפיים על זה, אבל אני חייב להוסיף מה שרשמה לי פה
עוזרת הנאמנה שלך, ג'ון גר בירושלים עם אשתו ג'יין וארבעת הילדים וארבעת הנכדים, והוא קולקט רייל סינגל מאלט, איך מתרגמים את זה? סינגל מאלט זה סקוטי, וויסקי, אוקיי. לא שותה אבל אוסף וויסקי, נכון? אוקיי. וחוץ מזה הוא גם אוסף חולצות הוואי. ג'ון מדווד, בבקשה. תראו אותו מאחורי הז'קט ודברו איתו על חולצות הוואי למתעניינים. אנחנו יכולים לדבר בעברית, ג'ון? זה בסדר? בוודאי. יופי. אחרי ג'ון אני אבקש מאמיר אלדד לעלות. אמיר הוא יזם סדרתי, היה בעצמו יזם של חברות טכנולוגיה, הקים וניהל חברות ישראליות ואמריקאיות בעולם ההייטק, היה בתפקידים בכירים בפריקום אחרי שחברה שהוא היה בין העובדים הראשונים שלה, נייסקום, נקנתה. הרבה שנים של ניסיון, ואחרי זה גם קו-פאונדר של חברת אלטרניטי, חברת סטארט-אפ ישראלית-אמריקאית, ואמיר ניהל אותה גם בארצות הברית וגם בישראל. אמיר היום יותר ידוע בפעילות שלו במאס צ'אלנג', מאס צ'אלנג', האינקובטור לדעתי הגדול בעולם, האקסלרטור הגדול בעולם, ואמיר יספר לנו גם על זה וגם על דעתו על סטארט-אפים ישראלים. אמיר אלדד, בבקשה. יש לנו שאלת, עכשיו תראו איך אנחנו מאלתרים, יש שם, אהלן אמיר, תודה שבאת. יש לנו גם שאלת, אם אתם מצליחים לראות, עבור בחור בשם גדי תירוש, כשגדי ייכנס לפה אנחנו נעלה אותו, גדי היה פה ויצא כדי להיות שותף בשיחת טלפון בינלאומית, כל מי שאומר שמשקיעים לא עובדים קשה, הנה השעה 7:15 בערב, ומשקיע הון סיכון, שותף בקרן JVP, הלך לשיחת טלפון בינלאומית, והוא יחזור אלינו עוד מעט, אז אנחנו כשהוא יחזור אנחנו נמחא לו כפיים. ג'ון, מה שלומך? בסדר גמור. תספר לנו קצת על ההייטק בירושלים. אתה ואני מכירים מההייטק בירושלים של שנות ה-90. אני לא חושב שהיה הייטק בירושלים, אבל יהיו חלוצים כמוך. דווקא משנות ה-80. שנות ה-80. הסטארט-אפ הראשון שלי התחלנו ב-82. אז הרבה השתנה בעצם בשנות ה-80. לא היה אף קרן הון סיכון בכל המדינה. בעצם הקרן הראשון נוסדה ב-86 למרבית הפלא, ולחמש שנים היה רק קרן אחד בארץ, השם שלה היה אתינה, אפילו לא היו יכולים לבחור שם עברי, אוקיי, אז בעצם לקחנו השראה מהיוונים, ובעצם חמש שנים הקרן המפורסמת, שהיה קרן מצוינת אגב, תחת ניהול של ידין קאופמן ואחרים, היא הייתה לרשתה 26 מיליון דולר, סכום עתק, אוקיי, שהיום בקושי מחווה עסקה אחת גדולה של סיריס C או סיריס B, בסך הכל זה היה בסך הכל הסכום של ההון סיכון בארץ בין שנות 86-91, ואז כולנו יודעים את ההיסטוריה, אני מקווה לפחות שבשנת 92 התחילה תוכנית יוזמה, אוקיי, והממשלה התערבה ועשתה את מה שהיא יודעת לעשות פחות מדי, אבל חשוב שהיא תעשה את זה יותר מדי. וזה בעצם להיכנס ולצאת. אוקיי, זאת אומרת, לא בא לי להיות פוליטית כאן, אבל היה קצת נעימה פוליטית באוויר, איכשהו לא פספסתי את זה. ובעצם הדבר החשוב שמדברים על התערבות ממשלתית בענף שלנו, זה מזכיר לי מאוד בדרך כלל את הברכה על הצער שנותנים במחזה כינר על הגג. יש איזושהי סצנה שבאים החסידים לרב עם הזקן, שואלים אותו, הרב, האם יש ברכה שאפשר להגיד לטובת הצער? והרב חושב ואומר, כן, השם יברך את הצער וישמור אותו רחוק מאיתנו, אוקיי? ואני חושב שזה ככה צריך להיות תפקיד של הממשלה, אוקיי? בעצם, תת לנו לעשות את העבודה, אוקיי? ונכנסו ב-92, נתנו בעצם עטבות, הקימו קרנות ומיד עשו פריבידיזציה, אוקיי? אנחנו לא רוצים להגיע לשום מצב שהממשלה תתחיל לבחור מנצחים כמו בארצות הברית וכו' וכו'. לא רוצים את הממשלה בתוך המכנסיים שלנו, בשום פנים ואופן. אוקיי, זה יכול להיות גרוע ביותר, ובאמת צריכים הקפיטליזם עם פנים הומני, אבל אני מאוד מודאג
מאיזושהי רוח שמסתובבת ברחוב, שכאילו קפיטליזם הוא מילה גסה, היא מילת גנאי. אוקיי, לקרוא למישהו קפיטליסט, כאילו אתה נתת לו אלבון. אוקיי, ואנחנו צריכים לזכור איפה היינו לפני 20-30 שנה עם תל"ג פר קפיטה. היום מדברים על 42 אלף דולר, רוצים להגיע ל-75, כל הכבוד, מצוין. אבל בואו נזכור מה שהיה, ואני, you know, למרות העברית הלא ראויה, די זוכר מה היה כאן לפני 30, 20, 10 שנים, ואני חושב שזה גאווה לכולנו, מה שהשגנו. הבעיה זה איך להמשיך קדימה, איך להגיע ל-75, איך להגיע להביא לתוך המעגל, לתוך האוהל, את כל הקהילות האלה, אבל הממשלה צריכה לעשות את שלה, אבל אנחנו חייבים לעשות את שלה. ג'ון, אז אתה מקדם את ההייטק הישראלי היום, לא רק את מדינת ישראל, גם את ההייטק הישראלי, השקעתם כבר בעשרות חברות דרך הפלטפורמה, תן לנו איזשהו קנה מידה, איך אתה משווה את ההייטק הישראלי היום, בהייטק שקורה בסיליקון ואלי או בניו יורק סיטי, למה זה מקום טוב להשקעות, למה אתה מרגיש בנוח לדבר עם המשקיעים של ארקראוד, ולהגיד להם בואו תשקיעו בהייטק ישראלי? קודם כל, אין כמו בארץ כעת. זאת אומרת, אם אתה יזם, יש לך בחירה להתחיל את הדרך בעמק הסיליקון, או בניו יורק, או בבוסטון, או בארץ, לדעתי אפשר לעשות קייס שכאן יותר טוב מכל מקום אחר, ולהתחיל חברה. אוקיי? ומכמה בחינות. היום, דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, שבשנה אשתקד, ב-014, הסכום של הכסף שהושקע בסטארט-אפים בארץ גדלה 46% משנת 2013. היה עלייה של 46% מ-2013 ל-2014. ותשאל את עצמכם עוד שאלה, איך עשינו את זה בשנה שהיה לנו מלחמה, שבעצם נפל עלינו, לא נפל, מישהו זרק עלינו, אלפי טילים, אוקיי? זה לא הפחיד את המשקיעים. דרך אגב, 85% מהכסף שהושקע בסטארט-אפים האלה הוא כסף זר. הוא לא בא מהקרנות, כאן, אוקיי, עם כל הכבוד לנו ול-JVP וכו' וכו', אנחנו מהווים היום 15% בלבד של נתח השוק המקומי של היזמות הישראלית. 15%. דרך אגב, זה סכום, מכובד, זה 500 מיליון דולר, אבל כמעט 3 מיליון דולר מגיע מחו"ל. אז איך זה קורה? מה, השתגעו? הם לא קוראים את העיתון? אוקיי, לא מעניין אותם טילים? אני פשוט נזכר על איזושהי אירוע שקרתה לי, לא במלחמה הזאת, אבל המלחמה הקודמת, בעצם קאסלד, איך אומרים? עופר יצוקה, כן. אני כל הזמן מדבר באנגלית בטלוויזיה, אז קשה לי לפעמים למצוא את המילים. אז בעופר יצוקה היה לי קבוצה של משקיעים שהגיעו לארץ כדי לבדוק הזדמנויות, ובילינו יום אחד בתל אביב באמצע המלחמה, ובסוף של היום הם אמרו לי, תשמע, אנחנו רוצים להשקיע עכשיו מיליון דולר באיזה, קבוצה של סטארט-אפים, אני הייתי מאוד שמח, it's a good day's work, okay? זה סביר ליום אחד של עבודה. ועלינו לאוטו דרך הביתה לירושלים, היינו בתל אביב דרך אגב, כדי לפגוש עם הסטארט-אפים. ואנחנו יוצאים מיפו, כניסה לאיילון שם בדרום, ושומעים פתאום דרך החלון, ואני פותח את הרדיו ואני שומע צבע אדום, צבע אדום תל אביב, ולא היה דבר כזה, לא ידענו שאפשר להגיע, חס ושלום, עם טילים לתל אביב. אז אני פשוט לא אמרתי, אבל קלטתי מהר מאוד ואמרתי לחבר'ה בתוך האוטו, תצא מהאוטו מיד, אנחנו עוצרים, ואתם, I'll do it in English, get down on the floor now, okay? כדי שהם יבינו את החשיבות של העניין. והם עם חליפות ארמני ופרנגמו וכולי וכולי, they look at me, הם מסתכלים על חתיכת זיפט של קרקע, and said, no, you're kidding, right? And I said, no kidding, get on the freaking floor, now! Okay, and so כולנו ביחד עם ידיים על הראש, ותוך 10 שניות יש את הבום למעלה, באמת, והם קצת רועדים, והם רוצים לקום, ואני אומר, stay on the floor, okay? עוד דקה, ואחר כך
באמת עולים והם עושים ככה כדי לנקות את עצמם כמה שאפשר ולהיכנס לאוטו בחזרה לירושלים. אני אמרתי לעצמי, הלך יום, אוקיי? פשוט איך בסופו של דבר אחרי האירוע הזה החבר'ה האלה באמת יסכימו להשקיע. והגענו כמעט בחצי שקט, מוזיקה קצת, you know, הידברות קצת על המלחמה לירושלים, והם אמרו, תשמע, בבוקר, מחר, בשעה 8, בוא ניפגש, נעשה סיכום ונתכנן הבאות. אז הגעתי לבוקר, ארוחת בוקר, והם יושבים איתי, and said, look, we got to talk. I said, okay, well, tell me. He said, well, we've been thinking a lot about the investment. ואני אומר לעצמי, okay, הנה איזה בא. והם אומרים לי, well, we've decided what we're going to do. We're going to not invest $1 million. ואני אומר לעצמי, אני יודע, אני ידעתי. We're going to invest $2 million in the startups. And I said, great, what happened? He says, those jerks who shot missiles at us, if they think they can scare investors from New York, they've got another thing coming. They have to learn about who we are. Okay, ובעצם יש בזה משהו שמראה איך אנחנו עברנו את המלחמה האחרונה, ובכל זאת, 46% עלייה. מובילאי עשתה את ההנפקה הגדולה ביותר בהיסטוריה הישראלית במשך המלחמה. והבנקרים אומרים, מה פתאום? חכה קצת, מה בוער? 20 שנה בונים חברה, חייבים להנפיק באמצע המלחמה? כן. מה התוצאה? מניה עלתה 50%. אוקיי, אינטל דווקא בחרה, אוקיי, שבועיים אחרי סיום המלחמה, להשקיע את הסכום הגדול ביותר בארץ של אף פעם. 6 מיליארד דולר השקיע אינטל, אוקיי, בבנייה של המפעל החדש, זה לא בירושלים לצערנו, אוקיי, אבל בקריית גת, כולל דרך אגב מענק של 300 מיליון דולר, אוקיי, מהממשלה, שקצת חלק מהחברים של אראל תוקפים, ומה פתאום? למה נותנים כסף כזה? בעצם שודדים את האוצר כדי לתת כסף לאינטל, מה פתאום? אוקיי, בואו נחשוב קצת, יש לנו 10,000 עובדי אינטל בארץ. הממוצע לחודש משכורת, אתם יודעים כמה מרוויח איש אינטל ממוצע? 25,000 דולר, 25,000 שקל, הלוואי דולר. אוקיי, כמה זה מכניס לקופת המדינה על ידי בעצם מיסים כל שנה? כמה אינטל מייצא, זאת אומרת, גם נתנו להם דרך אגב עטבות מס לעשר שנים, רק 5%, אוקיי? איך אפשר? איך אפשר? אינטל גונב מאיתנו. אתה יודע כמה 5% מהייצוא של אינטל? אינטל, אתה יודע כמה אחוז מהייצוא של ישראל היום מהווה אינטל? 10%! 10% מכל הייצוא של מדינת ישראל הוא אינטל, אוקיי? מיליארדים של דולרים. וה5% מצטבר ל-100-200, אתה יודע כמה זמן החזר של $300 מיליון לקופת המדינה? שנה. ומה נשאר אחר כך? יש לנו את הפאב הכי מתוחכם בעולם, 10 ננומטר, יש לנו עוד 3,000-4,000 מקומות עבודה בקריית גת, אוקיי, שבונים עכשיו מגדלים גדולים מאוד כדי לעשות את זה. אנחנו לדעתי הצלחנו די בגדול בעשרות שנים האחרונות, הצלחנו גם, you know, להמשיך לגדול אפילו אף על פי המלחמה, ואני בטוח שמי שיהיה בממשלה אנחנו נמשיך קדימה. אני מתרשם בזהירות שאתה בעד ההייטק הישראלי. מה שאני מציע שנעשה עכשיו, קודם כל להצטרף אלינו גדי תירוש. גדי, סיפרת בהדרכה, כן, בהדרכה סיפרתי שגם משקיעים עובדים קשה, והנה אתה בשיחת טלפון, נכון שזאת הייתה שיחת עבודה, נכון? כן, וגדי הוא שותף מנהל ב-JVP, קרן הון סיכון ירושלמית, מיסודו של אראל מרגלית שהיה פה קודם. גדי עם הרבה מאוד שנות ניסיון וגם overseas ו-leads את ההשקעות של JVP במדיה, ווב, גיימינג ואפליקיישנס. גדי בנוסף לכל הוא בורד ממבר, צ'רמן, נכון? בסייברארק, חברה ישראלית שהנפיקה גם בשנה שעברה הנפקה יוצאת דופן, אחת ההנפקות המדוברות וגם חברה מרשימה בפני עצמה. וגדי מצטרף אלינו הערב כמשקיע הון סיכון. אז תראו, יש פה פאנל של אנשים מאוד מאוד מנוסים, ועכשיו חבר'ה אני מוריד אתכם מההיי לבל של הפוליטיקה הישראלית והפריפריה ואינטל ומיסים וכולי לרמת היזמים שנמצאים פה בחדר. יש פה יזמים,
הם יבואו אל כל אחד מכם בזמנו, כל אחד בזמנו המתאים, ויציגו לכם, וינסו לשכנע אתכם, אמיר, שאתה תיקח אותם לבוסטון, תכף נשאל אותך כמה שאלות על מס צ'אלנג', וגדי, שאתה תכניס אותם לחממה, או בבאר שבע, או בירושלים, או למדיה, וג'ון, שאתה תגייס להם כסף. אז אנחנו רוצים לתת להם כמה דברים פרקטיים, ואיך שאנחנו עושים את זה באצטדיון, אנחנו הולכים בשואו-קייסס, אנחנו מבקש מכמה חבר'ה אמיצים, אמיצים באמת, שהתנדבו מראש, לבוא לפה. כל אחד מהם יספר את הסיפור שלו, יש לו בערך 2-3 דקות לדבר. ואתם תפרגנו להם, תיתנו להם הערות בונות, תסבירו להם מה היה טוב, מה היה רע, תשאלו אותם שאלות וכו', ננסה לעזור להם. אחרי זה נשאל את הקהל אם הוא משקיע או לא בכל אחד מהסטארט-אפ. קהל, אתם אמורים לפרגן. מי שנמצא פה, גם אם אתם לא אוהבים, גם אם לא הבנתם, גם אם אתם לא חושבים, מחיאות כפיים סוערות כשהם עולים לפה, מחיאות כפיים סוערות תוך כדי, ועוד יותר סוערות כשהם ירדו מפה, כדי לעודד את האנשים, כי זה נחשב כרגע מאמץ גדול מבחינתם, אתגר יוצא דופן, וזה רק אחד מאלפי אתגרים שהם יעברו בשנים הקרובות עד שהם יגיעו לאן שהם רוצים להגיע. הראשון שהתנדב הוא ארי. ארי נמצא פה? ארי יצחק? יופי, מחיאות כפיים. ארי, הכל בסדר? מצוין. אז בוא תעמוד פה. מי שרצה, דרך אגב, שלח לנו שקופית. ארי הוא עוד יותר אמיץ, הוא אמר אני לא צריך שקף, נכון? אתה לא צריך? לא צריך. ספר לנו. עברית, אנגלית? מה אתה מרגיש יותר בנוח? עברית. אני אעשה עברית בשביל החבר'ה, רגיל אנגלית. אז קודם כל, אנחנו לא מפחדים לדבר. כאילו, כל מי שיש לו מיזם אוהב לדבר עליו, ותודה על ההזדמנות, ואנחנו מעריכים את זה. אז אם אנחנו בבניין הנפלא הזה, לבנות ולתכנן בניין זה לא פשוט בכלל. ובחלל הזה כנראה היו מעורבים 10-15-20 אנשים בתכנון שלו, מהאדריכלים עם הלייאאוט, הקונסטרוקטורים עם העמודים, מישהו שתכנן את המיזוג אוויר ואת האקוסטיקה ואת האורות, ולפני לא כל כך הרבה זמן זה הכל היה סרטוטים על מחשב. הבעיה היא שהכל צריך להתחבר ביחד ולהיבנות בתוך מרחב אחד בלי ששום דבר יתנגש בשום דבר אחר. וכשזה קורה, כל פעם שמישהו צריך להזיז טיפה את הצינור של המיזוג אוויר כי משהו השתנה, כי יראה להעביר איזה תקן חדש או כי הלקוח רצה משהו, אז עכשיו יש לכם שבוע או שבועיים של ריקושטים בין כולם, לדאוג שהכל יסתדר, צריך לכנס את כולם לישיבה, הפרויקט יתעכב בשבועות, לפעמים בחודשים, הרכבת הקלה לוקחת לנו שנים לבנות אותה, ובסוף הכל מתעכב. מה שאנחנו עושים זה שאנחנו בנינו פלטפורמה, שהיא נותנת להציג את כל המידע ההנדסי במקום אחד באינטרנט בזמן אמת שהוא חשוף לכל הצוות. אנחנו יכולים לראות בדיוק מה השינויים שעשו, מי עשה אותם, הם ויזואלית. אתה יכול לראות בדיוק מה השתנה בין מהדורה למהדורה, בין גרסה לגרסה. להפוך את זה שזה יהיה שקוף ליזמים, אם זה מיזם ציבורי אז גם לכולנו, להוריד את העלויות של הבנייה, להוריד את העלויות של התכנון, בסוף להפוך את הכל הרבה יותר פשוט, הרבה יותר מהיר, הרבה יותר יעיל. יש לנו כבר בטא, היא עובדת, אנחנו מחפשים, אם יש למישהו משפחה, חברים, איזשהו יזם אמיץ שמוכן לאסוף אליו סטארט-אפ שיחסוך לו הרבה כסף, אבל בסוף צריך לסמוך על כמה ילדים שיודעים לבנות טכנולוגיה. אז אם למישהו יש פה בקהל, אנחנו מחפשים גם אנשים בתחום של שיווק, בתחום של מחירות, תפנו אליי. תעמוד שם עם המיקרופון. ג'ון שואל שאלה לגיטימית והיא הערה הראשונה אליך, איך נקראת החברה? אוקיי, אז כחלק מזה שאנחנו מחפשים אנשים בשיווק, אנחנו לא כל כך טובים עם שמות, כרגע קוראים לנו שייפדוק, זה כי התחלנו בהדפסה תלת ממדית וזה מאוד מתאים, כשעברנו לעבר ההנדסת בניין ותשתיות, אז השם נשמע קצת פחות מתאים, אם למי שיש הצעות אנחנו נשמח. אוקיי, יש שם והשם הוא in the works. גדי, פידבק. קודם כל רק שאלה, מי הולך להיות הלקוח שלך? אז הלקוח שלנו, המשתמש העיקרי, הוא משרד אדריכלים והוא מנהל פרויקט שהוא מתזמר את כל המהנדסים למיניהם וכל השותפים, אבל מי שמשלם על זה זה היזם או מזמין הפרויקט, כי בסופו של דבר ההגדלה של האיכות והיעילות בתכנון של הפרויקט הוא זה שחוסך מזה כסף, הוא זה שזה מגיע לכיס שלו.
יש למישהו בצוות ההנהגה רקע באדריכלות או ביזמות בבניין? אז לא, אני חושב שצריך לספר את הסיפור פה. אנחנו התחלנו כפרויקט אופן סורס בתחום של 3D פרינטינג, קיבלנו די הרבה טרקשן ככלי לתכלול של 3D פרינטינג, ומה שקרה זה בעצם קיבלנו מאנשים שמדפיסים בתלת ממד, שהם הרבה פעמים אדריכלים ויזמים ומייקרים, שבדי ג'וב שלהם הם שורפים מיליוני דולרים ועשרות אחוזים משעות העבודה שלהם על התיאום הזה שעשינו בתלת ממד, ולכן עשינו את המעבר הזה, והטכנולוגיה שלנו בעצם מאפשרת את אותם דברים, פשוט עשינו מעבר עסקי לא כל כך מזמן. אמיר, אתם מקבלים חבר לאקסלרטור בשלבים מאוד מוקדמים, זה מספיק מוקדם בשבילך או שאתה צריך פחות מזה? טוב, קודם כל זה בהחלט מספיק מוקדם, כי אצלנו במס צ'אלנג' אין לנו תקרה בצד הנמוך של הסקאלה, מבחינתנו אם זה יזם טוב ומנוסה ותוכנית טובה, מבחינתנו זה יכול להיות back of the envelope, אין שום בעיה בנושא הזה, יש לנו חסם מיליון, אנחנו לא מקבלים חברות שגייסו יותר מחצי מיליון דולר אקוויטי, כי אנחנו מכוונים על השלב המוקדם. אז בהחלט, בהחלט כדאי. מה שאני רוצה אולי ככה, דבר המפרסם, מס צ'אלנג' נמצא עכשיו בתקופת ההרשמה. אנחנו באמת האקסלרטור הכי גדול בעולם, יושבים בבוסטון אבל מתרחבים גלובלית, עשינו ב-11 לפברואר השקה בו זמנית בבוסטון, בלונדון ובירושלים כמובן, ואנחנו מקבלים עכשיו בקשות, ההרשמה התחילה ב-11 לפברואר, נגמרת ב-1 לאפריל, אנחנו הדיל הכי טוב שיש לסטארט-אפים צעירים, אנחנו נותנים המון, עוזרים לחברות להגיע לבוסטון, לא לוקחים כסף, לא לוקחים אקוויטי, אנחנו פתוחים לכולם, נותנים הזדמנות שווה לכל אחד ולכל אחת, בכל מקום שהוא ובלבד שזה חברה צעירה, אבל אנחנו דרך תחרות מאוד מאוד סלקטיבית, אנחנו מנסים לחפש את החברות המובילות הבאות, שיהיה להם היי אימפקט, אלה המילים שלנו, אנחנו משתמשים במס צ'אלנג' היי אימפקט, אם אתם חברה שרוצה לשנות את העולם ולדעת השופטים המתנדבים שלנו יכולה לשנות את העולם, אז אתם תתקבלו, תהיו בין ה-7-8 אחוזים שמתקבלים למס צ'אלנג', אנחנו מריצים כל שנה 128 חברות בבוסטון. אני חושב ששכחת להגיד זה, נוסעים לבוסטון, נכון? זה חלק מהצ'ופר. נוסעים לבוסטון. על חשבון מי? על חשבוננו. אנחנו... כמה אנשים פה מוכנים לנסוע לבוסטון בשנה הקרובה? רגע, הפרופסור, אתה אל תסתכל אחורה כי הם עוצבים אותך אם הם נוסעים לבוסטון. לא, לא, מדובר על כמה חודשים, נכון? 4 חודשים, וכאמור, לא רק שאנחנו לא לוקחים שום דבר מהסטארט-אפים, אנחנו משלמים להם לנסוע לבוסטון, לשני יזמים פר חברה, וזה בשנה שעבר... בחורף או באביב? באביב. מסוף יוני, אני רוצה רק להגיד יזהר שדרך אגב אני באתי לכאן לא מתל אביב, קודם כל אני לא תל אביבי, אני מושבניק במקור, דבר שני, באתי מבוסטון, ישירות לאירוע בירושלים. באמת? נחתת היום? לפני כמה ימים. אוקיי, בסדר. היית מקבל מחיאות כפיים, אבל עדיין אנחנו אוהבים אותך, זה בסדר. רגע, אז תחזור לארי. ספציפית לחברה הזאת, אז אני חושב שיש פה אתגר בסוג של חברה כזאת שבעצם מקימה פלטפורמה, יש פה המון, כאילו בניגוד לנגיד מה שבדרך כלל סטארט-אפ עושה, מתמקד על דבר אחד ומריץ אותו קדימה הכי רחוק שאפשר, פה יש הרבה עבודה והרבה עבודה סיזיפית להקים פלטפורמה שתגיע לרמת שימוש ראשוני, וזה כמובן מן הסתם אחד האתגרים הרציניים יותר. ג'ון, what does it take? מה ארי צריך לעבור כדי לקבל כסף אצלכם או מהמשקיעים שלכם? מהו התהליך ואיך זה יקרה? הבעיה היא שאני ראיתי לפחות ה-20 השנים האחרונות עשרות שניסו לפתור את הבעיה, וזאת לא אומרת שהבעיה לא קיימת, הבעיה היא אקוטית. אתה היית מושקע בחברה כזו פעם, נכון? אייסקרייפר של האח של נפתלי בנט, של אשר בנט, אוקיי? גם השקעתי בחברה של נפתלי, דרך אגב, ואנחנו היינו המשקיעים בסיורה. אבל הבעיה כאן שיש הרבה moving parts, כמו שאמיר מספר, הכניסה היא לא קלה, אוקיי? אני הייתי קצת מוטרד למרות שיש לכם כבר קצת חשיפה לשוק דרך ההדפסה תלת מימד, אני מפחד להשקיע בתוך התחום הזה שהוא כל כך עמוק בידע פנימי, inside knowledge and experience, ורשתות שהם insider networks, להשקיע באנשים מבחוץ. But I could be wrong.
אולי עוד מילה אחת מפה. תראו, יש משהו, אני מניח שאתם באים או מקומפיוטר גרפיקס או קומפיוטר סיינסס ואדריכלות, דברים מהסוג הזה? פיזיקס. אוקיי, ופיזיקס. אז תראו, יש משהו נורא מלהיב שאתה בא מהתחום הזה לנסות לבנות את הכלי הבא. אבל מה שקורה, מה שראינו בטח בשנים האחרונות, חברה שבונה כלים, בדרך כלל פוטנציאל השוק שלה הוא לא נורא גדול. זה העולם שבו אנחנו נמצאים היום. ובטח בעולמות האלה, נגיד של אדריכלות, יש שם כמה מפלצות גדולות ומאוד קשה להיכנס עם כלי חדש. צד שני, אחד הדברים שאמרת, ויכול להיות טוויק מעניין לדברים שאתם עושים, זה באמת לתת פלטפורמה שהיא לא פותרת רק את בעיית התכנון ונותנת כלי תכנון, אלא כל הזמן שואבת מידעים ונותנת value ongoing. אני חושב שהמודלים העסקיים שיותר מעניינים אותנו לפחות היום, זה ליצור פלטפורמות שנותנות value כל הזמן לאורך זמן, מלוות את הפרויקט הזה, גם אחרי שהבניין נבנה, כל הזמן שואבות את הרגולציה פנימה. ואז אתה מצב את עצמך במקום אחר לגמרי, מסכים עם ג'ון לגמרי, שחדירה לשוק הזה, it's gonna be a big challenge, אבל אתה יודע. אבל רק לסיים בנימה אופטימית, יש חברה שהוקם על ידי יזמים ישראלים בשם HOUS, אתה מכיר את HOUS כמובן, HOUZZ, היא מפלצת, היא ענקית, אבל שוב היא לא הולכת לפרופשיונל מרקט, היא הולכת לצרכנים וזה הרבה יותר בעצם אפליקציה כליל כזאת, ויש אפשרות בתחום. יופי ארי, צ'ק לא קיבלת, אבל קיבלת הרבה פידבקים טובים, תודה רבה, תודה רבה. וואו, אתם בסדר, כל הכבוד, הפרגון על הכיף הקיום. אנחנו נקרא לשושי נמצאת, שושי? שושי מחברת צ'יפריקס. תבואי עם מה שאת רוצה, הכל בסדר. אני רואה שגם באת עם מספר 2 היום, מה אתה? אנחנו ביחד. ביחד, אוקיי. אתם רוצים לדבר ביחד? לא, אני אדבר, ובשלב השאלות הזה אנחנו... הבמה שלך, השקף שלך, בבקשה. אוקיי. רק תשתדלי, את רוצה? כן, כן. ברשותכם, אני לא ביטלתי את הווליום בטלפון, כי אני רוצה לעשות הדגמה. אז שלום, אני שושי, דן. אנחנו הקמנו את חברת צ'יפריקס. תארו לעצמכם שיש לכם רשת של בתי מאפה בירושלים ברחוב יפו, אבל אתם לא ממש יודעים איך להגיע ללקוחות חדשים, ואתם לא ממש יודעים מי הלקוחות הקיימים שלכם, מה הפרופיל שלהם, איך אתם משמרים אותם, ואתם יודעים חלק מהם, אבל יש לכם בעיה עם זה. ושלא כמו הסטארט-אפים ושיבוא אחרינו ושלפנינו, שיש לכם מידע אינטרנטי שאתם יכולים להיכנס ולקבל את המידע הזה, אתם מוגבלים במשאבים, אין לכם כל כך את היכולת לדעת את המידע הזה על הלקוחות, ובעצם להרחיב את המעגל של הלקוחות שלכם ולדבר איתם כמו שצריך. ואנחנו מצאנו לזה פתרון. ודן כאן ישמש בתור המדגים כרגע. מורת הגלגל. כן. תחשבו שהדבר הזה היה ליד הקופה, נגיד תשים את זה פה. הנה הקופה שלנו, בואו תראה את זה גם לך. שוינס. אוקיי. והמוכרת הנחמדה, והמוכרת הנחמדה הייתה אומרת, והמוכרת הנחמדה הייתה אומרת ללקוח שנכנס, בוא, תקליק פה. אוקיי? בשלוש שניות אתה יכול להתחבר למועדון לקוחות שלנו ולקבל 7% הנחה. זה לא שמתי בלוג, אבל בעיקרון הגענו לעמוד שצריך להכניס כאן כמה שדות הכי פשוטים, שם, אימייל, תלוי כמובן לפי הלקוח, אבל בעיקרון אנחנו רוצים את המינימום של המינימום, לעשות אוקיי, זהו. לקוח הצטרף למועדון, קיבל את ההנחה שלו, הכל בקליק אחד קטן, פשוט עשה קליק וקיבל את ההנחה שלו. מה שאנחנו עשינו, אנחנו בעצם פיתחנו שיטה של שלושה שלבים נורא פשוטים לבתי עסק, לשלב את הדברים האלה בתוך העסק שלהם וככה להתחבר ללקוחות. בעצם פיתחנו סדרה של מוצרים, כמו ה-Join Us, כמו פייסבוק לייק, תראה להם. פייסבוק לייק, שלוחצים, רגע. לוחצים, אז מגיע לפייסבוק. לוחצים, מגיע לפייסבוק. ואז בעצם, אם נהנת מהשירות, עשית לייק. שימו לב, יש פה דמו עובד, איפה מחיאות הכפיים המדהימות? אנחנו כבר מוכרים. גם על האומץ להראות דמו לייב. אתה יכול לעזוב מחיאות כפיים, בוא תעשה לנו לייק רגע.
כן. לא צריך אפליקציה, לא צריך שום דבר בטלפון, אנחנו עובדים באמצעות טכנולוגיית NFC. כל מה שהלקוחות צריכים, אנחנו בעצם מוכרים לבתי העסק מגוון מוצרים שהם יכולים לשים אותם בתוך הבית עסק. כל מה שהם sign up to our newsletter, למשל, תראה להם את מה שגוגל קנו. גוגל קמפוס, היינו שם השבוע שעבר עם האקסלרטור שלנו, אנחנו בסיפטק. אז גוגל היו הלקוח הראשון בפנקס שלנו. יש לנו כבר לקוחות אחרים, אבל גוגל באמת קנו את זה ומשלבים את זה בקמפוס שלהם. ובעצם כל מה שהלקוחות צריכים זה להופיע עם הסמארטפון שלהם ולהצטרף. אוקיי, בואו ניתן לכם מחיאות כפיים. תישארו איתנו. מי פה הכי מתלהב? לא יודע, ג'ון, בוא תתחיל. לא, אני מאוד מתלהב. קודם כל יש לי חברה גם בתחום ה-NFC וקליקים. טאפ איט, נכון? טאפ איט, וזה מאוד מאוד מעניין אותי היישום שעשיתם. השאלה כאן זה תהיה איך תגיע לשוק. זאת אומרת, רעיון מדליק, אוקיי, טכנולוגיה, you know, שנכנסת עכשיו לתוקף בגדול, you know, כמעט... תוך שנתיים 90% מהסמארטפונים יהיה כבר עם NFC, זה כבר, you know, היה ויכוח נגמר, אוקיי? אבל השאלה זה איך הופכים את זה להרגל אצל, you know, כל, לא רק מאפה, אבל בית מאפה, אבל כל בית קפה וכל מספרה. אז מה התוכנית שלכם למרקט פנטריישן? אנחנו כרגע מנסים, זה היה MVP, שהלכנו בכמה רחובות בתל אביב וירושלים ומכרנו מחירה הכי קלה שהייתה לנו אי פעם. כל בן אדם שאנחנו מראים לו את זה מתלהב ומוכן להוציא את הכסף. אנחנו כרגע לוקחים חד פעמי מחיר על המדבקה המקוילת כבר עם הפייסבוק של בית העסק, ולכן זה מאוד מאוד קל לעשות את המחירה, אז אנחנו פשוט מתחילים להפיץ את המדבקות. באיזה מחיר? 150 שקל. לכזה דבר. והעלות של העלות שלנו, של המדבקה עצמה, יש כאן מדבקה מאחורה, שהיא בערך משהו כמו, באינטרנט קונים אותה ב$2, לנו זה עולה קצת פחות, כי אנחנו קונים בכמויות גדולות. פלוס המדבקה מעל, זה יוצא לנו בסביבות, בוא נגיד, 10 שקלים, אבל בעצם המרג'ינג הגבוה זה על המערכת שאנחנו נותנים מאחורה, שמספקת דפי נחיתה, מספקת טמפלייט מאוד מאוד יפה באינטרנט, שאפשר פשוט להיכנס ב-3 steps ולקבל את זה לתוך העסק שלך. שושי, מגייסים כסף עד משהו? אנחנו ממש בקרוב, אנחנו בסיפטה ככה. אתם יודעים כמה תרצו לגייס? אנחנו יודעים שבשביל לצלוח את ה-18 חודש הקרובים, אנחנו נצטרך בסביבות $750,000. אוקיי, בואו נשאל פה משקיע JVP, $750,000, אתם מסוגלים לעמוד בתשלום הזה? והשאלה היא יותר, האם בשלב שבו הם נמצאים, זה הזמן המתאים לחפש $750,000, או היית רוצה לראות עוד מספר דברים לפני שהם באים אליך? אז קודם כל לבוא אליי מסיפטק זה לא כזה מסובך, עולים שתי קומות ומגיעים אליי, כן? יש לכם כבר, הנה, היום אתם... יש לכם טאפ ל-JVP? היום נותנים לכם טאק הזה אחד ל-JVP. כן, אצלי על הדלת, אוקיי. בינתיים נקרא בלי הלוגו, אבל בשביל הלוגו אני צריך לשלם. דרך אגב, אלטרנטיבית, אם זה קשה לעלות שתי קומות, אפשר לרדת 100 מטר ולהיות אצל ג'ון, כן? אצל ג'ון אני עבדתי בעבר. אוקיי, אז הכל בו... אתה בטח זוכר אותי. למי שלא יודע, זה הכל באותו מתחם, וזה באמת כיף גדול שהצלחנו לרכז כזו אנרגיה של השקעות בפחות מסקוואר, 100 מטר אחד מהשני, זה פשוט מקסים. עכשיו, הייתי אומר ככה, קודם כל, אחד הכלים שיש לכם בתוך JVP, זה באמת החממה של JVP, שעוזרת לנו לטפל במיזמים גם בשלב מוקדם, כי אנחנו גם משקיעים את כספנו, אבל אנחנו גם מקבלים בעצם את מענק החממות מהמדען, זה עוזר לנו לקחת החלטות יותר בקלות. אז בהחלט שווה לנסות, לא קל להיכנס, אנחנו רואים פחות או יותר 600 מיזמים בשנה, ואנחנו משקיעים בשלב הזה, הייתי אומר, בין ירושלים לבאר שבע בסדר גודל של 10, בין 8 ל-10 לשנה. אז הסיכוי להיכנס סטטיסטית הוא עדיין נמוך, יש העדפה לירושלמים, אני אומר את זה פה, און סטייג', אז בהחלט... הצלחתי למשוך את השותף שלי מכפר סבא לירושלים. אני אומר, אז יש סיכוי. קלאסית מירושלים הצליחה להביא את הכפר סבאי הקיבוצניק לעבוד בירושלים. גדי, אבל תכלס, הם מוקדמים מדי, הם מתאימים, או מה חסר לך? אני אגיד לכם מה, כשנסתכל עליכם, השאלה המרכזית שתהיה פה זה איך אתם הולכים לכבוש את העולם. עכשיו, בשביל לכבוש את העולם במיזם כמו שלכם,
יש שתי דברים אני חושב שכדאי להקדיש להם עוד מחשבה. אחד, זה בדיוק מה שג'ון אמר, זה איך ניגשים לשוק הזה, להגיע לשוק של SMB, של עסקים קטנים, זה כמעט כמו להגיע לשוק של קונסיומר. אתם צריכים מנגנון מרקטינג מאוד מתוחכם בשביל להגיע אליהם ביעילות, כי אם שניכם תלכו ברגל מעסק לעסק, וואו, לא, כאילו אולי... לא, אנחנו מנסים ללכת לכיוון של רשתות יותר. אז זה דבר אחד. שאלה שנייה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, כי אנחנו נשאל אתכם את זה, זה מה ה-barrier to entry, אוקיי? מה יש לכם שלא לכל יזם, או בסיליקון ואלי, או בבוסטון, או בכל מקום אחר בעולם, או אפילו בארצות כמו סין או הודו, יוכלו בעצם לשכפל את המיזם הזה באופן מאוד מהיר. וזה שתי שאלות, אני חושב ששווה שתחשבו עליהם ותגיעו לתשובה טובה לפני שאתם עולים את השתי קומות אלינו. אמיר, פידבק? כן, אני שומע מה שאתם אומרים וזה נשמע כאילו מאוד מדליק. אני, התחושה כאילו הראשונית שלי זה שבאמת באפליקציה הספציפית הזאת שאתם מדברים עליה, יש פה כמה צ'אלנג'ז לא קטנים שג'ון וגדי העלו. אני חושב שאבל עצם הרעיון של לנתק את הקטע של ה-NFC מהטלפון ולעשות אותם נפרדים, יש לו פוטנציאל אדיר. זאת אומרת, אני חושב, אני רואה אתכם בתפיסה שלי, הולכים ומיישמים את ה-Lean Startup Methodology, ומנסים לעשות איזה 20-30 פיבוטינג על הרעיון הבסיסי הזה של לנתק את ה-NFC מהטלפון ולהגיע לאיזשהו שוק שבעצם ה-go to market וה-scalability הם הרבה הרבה יותר משמעותיים מאשר האפליקציה הזאת. יופי, אנחנו נודה לכם, מחיאות כפיים סוערות. הבאת כרטיסי ביקור, כל הכבוד. שימו לב, טיפים לסטארט-אפיסטים, יש פה משקיעים על הבמה, הנה יזמת שלא תיתן לאף אחד לצאת מפה לפני שהוא ישמע עליה, הוא ידע מה הכרטיס ביקור, מה הכתובת. והדבר הכי חשוב שאולי לא אמרנו, שכל קליק שנעשה, אנחנו שומרים בדאטאבייס בפלטפורמה ועושים על זה ניתוח. והיא גם לא מסכימה לרדת מהבמה, נכון? כל הכבוד. כמה אנשים פה בקהל חושבים שרואים את עצמם, הם כבר יזמים או יום אחד יהיו יזמים, כמה מכם חבר'ה בהצבעה? יש פה יזמי הייטק. אוקיי, כמה מכן כבר התחילו? אתם כבר יזמים בפועל? וואו, אוקיי, הרבה יזמים, יופי. אני רק רציתי לספר לכם שהאינטראקציה עם משקיעים היא לא תמיד כזאת רומנטית, הם לא תמיד מחייכים אליכם וכו', זה מסלול ארוך, ולכן התרגיל הזה שאנחנו עושים פה הוא חשוב, תנסו כמה שיותר להיחשף, לתפוס, להגיע לפורומים האלה, החבר'ה האלה כל אחד יושב על קרן מאוד משמעותית שמחפשת אתכם בשלבים כאלה ואחרים, חשוב להקשיב ולשמוע, וגם לשמור על קשר, יכול להיות שעכשיו ג'ון לא מתלהב מכם, אבל עוד חצי שנה הוא יזכור אתכם, ואתם תזכירו לו שראיתם פה אותו על הבמה, מדבר על אינטל ועל הייטק הישראלי ועל איפאק, הוא בטוח יפתח לכם את הדלת ויסכים לי, או הוא אנשי הצוות המוכשרים שלו. בואו נעבור לדורון, דורון נמצא, איפה? הנה דורון. בעוד דורון עולה על הבמה. לא ראיתם. אני רק רוצה לספר לכם שדורון הוא יזם אמיתי, הוא כבר הגיע לאירוע של אצטדיון הסטארט-אפ, כבר אמרנו לו שהוא עולה לספר את הסיפור ובסוף לא נתנו לו כי היו שם כמה פוליטיקאים שדיברו יותר מדי. אז הוא הגיע כל הדרך עד לירושלים, כל הכבוד, רק על זה מגיעות לך עוד פעם מחיאות כפיים סוערות. אז תודה רבה על ההזדמנות להציג היום. אני ירושלמי במקור וכיף להיות, לחזור הביתה. מי מכיר את ג'רמי מיקס, הבחור פה בתמונה? אוקיי. אני אפריד אתכם. אז אני דורון, המנכ"ל של יומי. יומי זה פיים ביפנית, וג'רמי מיקס הוא לא באמת דוגמן של דולצ'ה וגבנה. אבל הסיפור המדהים שלו זה שבחודש יוני הוא נעצר בקליפורניה על החזקת נשק לא חוקי, והמגשוט שלו נהיה ויראלי. תוך שבוע, רק בעמוד המשטרה המקומית יותר מ-100,000 לייקים, מריצות, פתחו לו קמפיין קיקסטארטר של $900,000 לשלם את הערבות, והוא סגר חוזה דוגמנות עכשיו ב-LA אצל סוכנת של יוצאי ריאליטי בין $15,000 ל-$30,000 בחודש. היה לו פסק דין לפני חודש, יש לו איזה 20 ומשהו חודשי מאסר, אבל אחרי שהוא יסיים אותם. עכשיו, מה שאנחנו לומדים מהסיפור המדהים הזה, שהדרך היום לפרסום היא מאוד לא צפויה ויכולה עם הטכנולוגיה לקרות לכל אחד מכם. אנחנו יכולים היום עם יומי, עם אפליקציה שהשקנו לפני שבועיים לאפסטור, להפוך כל אחד מכם למפורסם. אני מלהק כבר 5 שנים עובד בתעשיית הפרסומות בישראל,
ובעצם זו תעשייה שמתנהלת בצורה קדמונית, ממש כמו שדכנים שהיו פעם ברחוב, היו ניגשים והייתי מספר איזה בחורה אני רוצה להכיר, והיו מתחילים לעשות, לעבור על רשימות טלפונים ולעשות טלפונים אחד אחד. וככה סוכניות דוגמנות בארצות הברית ובארץ מתנהלים. כל אחד מתגאה שהוא בחר 20 דוגמניות בפינצטה, אבל אנחנו במאה ה-21, ודור הוואי והצעירים שאלה המשתמשים שאנחנו מכוונים אליהם, גילאי 16 עד 30, רוצים את הדבר הזה מאוד להתפרסם, ואנחנו בחינם מאפשרים להם להוריד פלטפורמה ועובדים בשבילהם, שולחים להם הצעות להשתתף בפרסומות. מי זה אנחנו? שותף שלי, גם מעצב גרפי כבר 8 שנים במשרדי פרסום בתל אביב, הוא האיש קריאיטיב וברנדינג, יש לנו מנטורים טכנולוגיים חזקים. באיזה שלב אתם נמצאים? יש מוצר? פיתחתם? יש מוצר באפסטור, פיתחנו אותו, זה אינדי סטארט-אפ, כרגע עשינו בוטסטראפינג עד עכשיו. וזה השם של האפליקציה, יומי? יומי. יומי? יומי סטאר, כל אחד יכול להיות כוכב. אנחנו מחפשים עובדים לכל מה שקשור לגרוות האקינג, כי אנחנו מריצים קמפיינינג גם פה וגם בארצות הברית. אתה צריך משהו מהחבר'ה האלה פה משמאלי? יש משהו שאתה צריך מהם? אז כמובן שאותנו לא מעניין לעשות קמפיין ועוד קמפיין, אנחנו רוצים לשנות את השיטה ולעשות סקיילינג מאוד מהיר, אין כזה מוצר בארצות הברית, כולם עובדים ב-old fashion way עם ובסייט ואומרים, אתם רוצים להיות מפורסמים, אין בעיה, תשלמו לנו $20 בחודש, והנה רשימה, dig in, אנחנו עובדים בטופ דאון, אנחנו נותנים לכם לחיות פה, להיות באולם הזה באוניברסיטה העברית, ואנחנו שולחים הצעות שמתאימות לכם לפי הפרופיל שלכם. לא הבנתי, אתה רוצה שג'ון יהיה בפלטפורמה שלך או אתה רוצה שהוא יממן לך את זה? אז בשביל לעשות סקיילינג מהר אנחנו עכשיו מגייסים, אנחנו מחפשים גיוס של $500,000, יש מוצר עובד, יש משתמשים ואנחנו גדלים. נאו יא טוקינג, הוא רוצה $500,000, ג'ון, מה דעתך? אני נפגשתי לפני שבוע עם המנכ"ל של פורד מודלס, אז אני אשמח לשדך אותך איתו. וואו, קיבלת ביזנס. היה שווה לבוא לירושלים. תודה רבה. יופי, אמיר, הם יכולים להשתפר אצלכם באקסלרטור או שהוא כבר מבושל היטב? אם תצליחו בגיוס של $500,000, $500,000 זה עוד בסדר, אבל האמת היא כן, אם תישארו בגבולות של $500,000, אנחנו מאוד נשמח שתגישו בקשה לפני הראשון לאפריל, כי זה הדדליין, ונשמח מאוד לראות אתכם במאס צ'אלנג'. ספציפית לגבי הרעיון, כאילו אני לא ממש מבין בתחום הזה, אבל אחד הדברים שבאמת הזדהיתי עם הדברים של הראל, זה the empowerment of the individual. אז כל מה שקשור באמת בלבוא ולאפשר לאינדיבידואלס להיות out of nowhere פתאום models או לממש את עצמם בתחום כזה או בתחום אחר, אנחנו ואני מאוד אוהבים. אז גם אני לא מבין עד הסוף בתחום הזה, אני חייב להגיד, אבל מה שכן אני אגיד... כשמשקיע אומר לך שהוא לא מבין בזה, זה לא סימן טוב דרך אגב, אבל בוא נשמע. אבל תשמע, נראה שיש פה אנשים ואולי עוד קנדידטים באפליקציה ששווה להכיר אותם, אז בוא נראה. הייתי אומר את הדבר הבא, אני מניח שאתם הולכים לנסות להגיע להרבה מאוד consumers שוויל סיין אפ. as candidates. אחד הדברים שאנחנו ראינו באפליקציות עם קונסיומר שמאוד חשוב לשמור עליו, זה בסופו של דבר, אם תהיו סקסספול, תוכלו לספק הצעות לאחוז מאוד קטן מכל האנשים שוד רגיסטר טו יו. והשאלה היא, איך אתה, how do you keep all the others motivated? So, אחד הדברים לחשוב עליהם, זה מה הvalue שאתה נותן לכל אלה שירשמו, הם wannabes, כנראה לא תוכל לתת להם קמפיין, אבל מה אתה נותן להם במקום כדי לשמור את הדבר הזה גונר? יופי, בוא, רק שנייה, לפני שאתה עונה, תישאר פה, אתה תענה לו. אנחנו נתפרד מג'ון מדווד, תודה רבה ג'ון, מחיאות כפיים סוערות. הוא הולך לעבוד חבר'ה, אל תדאגו, הוא הולך לעבוד. אנחנו מסיימים דרך אגב עוד כרבע שעה, בואו תהיו איתנו, יש לנו עוד 2 סטארט-אפים ועוד 4 הערות טובות. מה שרציתי להגיד לך, כשמשקיע אומר דבר כזה, תקשיבו גם אתם, כשמשקיע נותן לכם הערות, התשובה הראשונה שלכם זה... תודה רבה, שאלה מצוינת, הייתי בה... היית בה, זה נכון. יופי. אז תודה רבה משקיע יקר, למדתי מאוד מהשאלה שלך ואני רוצה לנסות לענות. בוא תנסה לענות. אז אני חושב שמה שאנחנו נותנים להם, ובגלל זה עצם העובדה שאנחנו לא לוקחים כסף על בוקים, אנחנו נותנים הופ, וזה הדיזייר הכי גדול של דור הוואי. 50% מהצעירים אומרים שלהיות מפורסם זה מטרה עיקרית בחיים שלהם. וזה כמו לוטו אמריקאי, כלומר זה אותו ריישיו בין ממלאי לוטו לזוכים. כשאנחנו נדאג
לשמר את המוטיבציה, ובצד שני הטרנד בארצות הברית בעיקר, ולשם אנחנו מכוונים להגיע, זה אנחנו נמצאים בעידן שאנחנו כבר פחות משתמשים בדוגמנים ודוגמניות לצילומים, כי זה מרחיק את המוצר, את הפרודקט מהצרכן, ואנחנו עוברים לבחור אנשים אמיתיים, וזה צורך שאנחנו מקבלים משרדי פרסום יותר ויותר. הבחור שהתנשק עם בר רפאלי בפרסומת לגו דדי, איך תמצאו אותו? אנחנו נדע בשנייה, כי אנחנו ממש נהפוך להיות לינקדין של אנשים מגניבים. שימו לב, השקעה כוללת משהו עם בר רפאלי, הכל בסדר. יופי, כל הכבוד דורון, תודה רבה. ודרך אגב, יש פה מישהו שרוצה להציג את הסטארט-אפ שלו סתם ולא התנדב מראש? יש דבר כזה? אוקיי. הזדמנות, הייתה לכם, תדעו בפעם הבאה כשאתם הולכים למיטאפ כזה מי, אתה? טוב, עוד מעט נקרא לך, חכה שנייה. בין מספר 4 ל-5, אבל נקרא לך. ג'ייקוב, ג'ייקוב איתנו? תקבלו את ג'ייקוב, מחיאות כפיים. אני חייב להגיד את שם המשפחה, אנחנו בירושלים. מותר לי להגיד את שם המשפחה? ג'ייקוב בייקון. ג'ייקוב בייקון, אנחנו בירושלים, ברוך הבא. מה, אתה מרגיש יותר בנוח? אני אדבר באנגלית. אוקיי, ערב טוב לכולם, יש הרבה פנים מוכרות בקהל. I usually do this in English, but I'll do it in Hebrew this time. אנחנו התחלנו את גרד טריין, בגלל הידיעה שלעבור למדינה אחרת זה ממש לא כיף. אני הייתי 7 שנים בניו יורק, חזרתי לאחרונה לירושלים, אז כבר מגיע למחיאות כפיים על זה, תודה. כל מי שעבר את התהליך הזה של לעבור למדינה אחרת, אם זה לצורכי לימודים, קריירה, יודע שזה ממש לא פשוט. אנשים עושים טעויות רציניות, הם חוזרים למדינה שלהם עם חובות גדולים, הם עשו MBA ב-MIT ולא מצאו עבודה ויש להם $100,000 של חובות, או שהם החליטו את ההחלטה הלא נכונה לקריירה שלהם, הם חזרו לארץ ולא השתלבו במשרד החלומות שלהם. ומה שמעניין הוא שעוד שנה, עוד שנתיים, כשהם יהיו כבר במדינת היעד שלהם, הם ידעו את כל מה שהם לא ידעו כשהם קיבלו את ההחלטות האלה מלכתחילה. לכן בנינו את החברה הזאת. מה שאנחנו עושים, אנחנו מחברים בין אנשים שרוצים ללמוד במדינה אחרת לבין אנשים שכבר עושים את זה היום, והם נהיים מנטורים שלהם דרך אונליין end-to-end coaching platform שבנינו, ששם בעצם אתה יכול להתחבר עם מה שאנחנו קוראים your future self, והם עוזרים להם בתהליך, הם עוזרים להם לקבל את ההחלטות הנכונות ולהגיע ליעדים שהם רוצים להגיע אליהם בחיים שלהם. וכמו שאתם רואים פה בשקף שמאחוריכם, זה עובד, וזה עובד משלוש סיבות עיקריות, זה עובד בגלל הצוות שיש לנו, ששליטה לשם מאחורה, שהיא הקו-פאונדרית שלי, ה-CTO שלנו, וזה עובד בגלל שיש שוק מאוד חזק בתחום הזה. התחלנו במיקוד בשוק של International Students, שזה שוק שהוא גדול יותר למעלה מ-100 מיליארד דולר בשנה, רק 30 מיליארד דולר בארצות הברית כל שנה, ובעתיד נתפתח לעוד שוק של האקספאטס. וזה עובד בגלל שיש לנו מוצר שהוא מאוד קל ויש לו צורך אמיתי. זאת אומרת, אנחנו עונים על צורך ובנינו UX מאוד נוח לשימוש, אתם יכולים לבדוק את זה, זה לייב, אין לי זמן לדמו כי יש רק שקף אחד, אבל gradtrain.com. אנחנו גדלים, הקהילה שלנו גדלה ב-7% כל שבוע, באיזה אחוז המשתמשים שלנו, מעל 25,000 איש בפייסבוק שעוקבים אחרינו, 70,000 איש קוראים את הבלוג שלנו, יש אפילו revenues ואנחנו יודעים כמה עולה לנו להביא יוזר, ואנחנו צריכים עכשיו לתת פוש כדי לגדול הרבה יותר מהר ולכבוש את השוק הזה ברמה הגלובלית. תודה רבה. וואו. קודם כל, בענייני צורך, תראה, יש לך פה 3 אנשים שעברו את המעבר הזה מישראל לארצות הברית, לפחות פעם אחת, אז אני חושב שאף אחד מאיתנו לא יתווכח על הצורך, נכון? יש פה בעיה אמיתית. השאלה היא, קודם כל, איך אתה יודע עליי? אני קיבלתי הצעה ממקום עבודה שלי לעבור לחוץ לארץ, אתה לא שמעת עליי, לא פרסמתי את זה בשום מקום, ואני לקוח שלך. איך אתה מגיע אליי? אז בשלב ראשון אנחנו מתמקדים בסטודנטים בינלאומיים, אז אנשים שהם מאוד אקטיביים בחיפוש, זה לא שאני מוכר קוקה קולה, הם יודעים שהם רוצים ללכת ללמוד ב-MIT. Okay. הם מגיעים לדף בית שלי, הם אומרים, אני רוצה ללמוד engineering ב-MIT, ואז אני בעצם מכניס אותם איזשהו סוג של curated marketplace, שיודע לזהות מה הם צריכים, לתת להם את הבן אדם המתאים להם ואת הפתרונות המתאימים כדי שיגיע ליד. אז איך הגעת לאקספאטס בצד השני? אנחנו נתרחב בעתיד לאקספאט. איך הגעתי למנטורים? כן, כלומר, אני מגיע אליך, אני צריך מנטור בצד השני. כן, אז אנחנו מגיעים אליהם דרך הנטוורקס שלנו, ועשינו איזשהו growth hack לאחרונה, שאנחנו עובדים דרך alumni networks, כרגע בעיקר דרך Fulbright ועוד כאלה קהילות מאוד איכותיות שאנחנו מוצאים בהם את המנטורים. יש לנו 332 מנטורים כאלה נכון להיום, מ-50 מדינות. אנחנו גדלים גם בתחום הזה, ואנחנו יודעים לתת את ההתאמה בין הצורך של הבן אדם לבין המנטור המתאים. יפה, אחלה.
אני אגיד משהו על consumer related startups בכלל. כשמישהו באזור הזה בא לעשות לנו פיץ', מה שאני מחפש זה בדיוק מה ששמת פה על המסך, אוקיי? אז כל הכבוד. משהו התפקשש פה בשקף. לא, דרך אגב, כל השקף לא מעניין אותי, $5.2, cost of acquisition, LTV, conversion rate, רואים שאתם יודעים על מה אתם מדברים ואיפה האתגרים, אוקיי? תודה רבה. אז קודם כל זה הגישה הנכונה, כי בסופו של דבר, כשאנחנו באים לבחון consumer application, אנחנו מאוד צנועים. אף אחד לא יודע באמת איך קונסיומר הולך להתנהג. קונסיומר לא קם בבוקר ואומר, יש לי בעיה, אני צריך שתהיה לי אפליקציית רשת חברתית. כן? זה לא enterprise ולא corporate. קונסיומר, הדרך היחידה לדעת איך הם מתנהגים, זה באנליזה, ברטרוספקט, בצבירה מאוד מאוד מדויקת של אנליזות וסטטיסטיקות מהסוג שאתם עושים פה. אז אחלה. תודה רבה. נופר, אם את יכולה להרים רגע את היד, נופר מ-JVP Media Labs, היא בעצם מרכזת את כל 600 ההצעות האלה שאנחנו רואים מדי שנה, היא מרכזת, היא ממיינת, אז מה שאני מציע זה שהוא לא יעזוב את החדר לפני שיוטיוב מדברים. תודה. זה מתחיל להרגיש כמו כוכב נולד, אבל קדימה. לא, לא, אני רוצה להגיד, כאילו, ההערה שלי הייתה אמורה להיות פחות או יותר בדיוק מה שגדי אמר, כי השקף הזה הוא פשוט עוצמתי בצורה בלתי רגילה. זאת אומרת, הצורה הבוטחת של ההצגה, ההבנה המלאה של השוק שבו אתה נמצא, העובדה שיש לך דאטה פוינט ראשוני ואתה רואה את עקומת הגידול, פלוס השקף הזה, אאוטסטנדינג, באמת אאוטסטנדינג. תודה רבה. ואני רוצה גם, אני רוצה לחזק את זה בסיפור דרך אגב, אני חלק מקרן בינלאומית ולפני כשבע שנים ישבנו בחדר והגיעו אלינו שני סטודנטים מברקלי עם פתרון לבעיה הקשה מאוד הבאה, מולטי פלטפורם אונליין דייטינג, והנה הבעיה שבע שנים אחורה, אני סטודנט בברקלי, אני חבר בפייסבוק, חברה קטנה, צעירה, בת 30 ומשהו מיליון משתמשים, ולעומת זאת אני רוצה להתחיל עם מישהי שנמצאת על מייספייס, חברה גדולה, בעלת כ-100 מיליון משתמשים, ויש גם ביבו, וכך אני עושה קרוס פלטפורם דייטינג, across the board, והם באים לחדר כזה שבו שותפים בקרן הון סיכון, בלי להשמיץ אף אחד, כולנו בני 40 פלוס, כולנו או גרושים או נשואים, הקשר בינינו לאונליין, cross platform dating, לא ממש ברור, אבל הם באו עם השקף הזה, שני סטודנטים, היו להם כמה אלפי משתמשים בברקלי, באוניברסיטה, הם הלכו מדלת לדלת והם עשו את הניסוי, והם באו עם מטריקות, כמה זמן אנשים נמצאים באתר הניסוי שלהם, מה ה-conversion rate, באיזה שעות, באיזה ימים, מה היחסים בין מי שנכנס לבין מי שהולך לפלטפורמה אחרת, עשרות מטריקות והם ידעו in-out הכל, הם היו מאוד מרשימים, החלטנו להשקיע בהם, אנחנו היום קצת פחות משבע שנים קדימה, החברה הזאת יצאה שנה שעברה למעלה $300 מיליון, יש לה כמה עשרות מיליוני אנשים, פייסבוק היא כבר אין קרוס פלטפורמה, זה לא חשוב, כי הם המשיכו את המטריקות ואת הטראקינג ואת הדברים שהם ידעו לעשות אז, הם המשיכו לעשות, אז אני רק מחזק את מה שנאמר פה וכל הכבוד. תודה רבה. תודה. הנה היא שם. שם נופר. אוקיי, ואנחנו נפנה, אני לא יודע אם נגיע אליך בסוף או לא, תכף נראה את זה לפי זה, אבל מקסימום תבוא לאירוע הבא שלנו, נכון? שכנענו אותך לבוא לאירוע של איצטדיון? כבר שכנענו. לא משנה איפה נהיה בארץ, נכון? גם אם זה יהיה בבאר שבע, אתה תגיע לשם. אתה ירושלמי? לא. אז בכלל אתה תגיע. אז באת עד לירושלים. לא כל יום מגיעים. כל הכבוד. איך קוראים לך? ליאור. מאיפה אתה? מאיפה? מבנימינה. מבנימינה? נכון. רגע, מחיאות כפיים סוערות, מה? רגע, תעמוד, תעמוד שנייה. מה הסטארט-אפ שלך עושה? אנחנו קונספט בתחום הסאפ, ERP, מי שמכיר, זה היה מאוד ספציפי כבר, אבל זה תחום עתיר בכסף, עלינו על קונספט, אין לנו מתחרים. יופי, אתה מוזמן לאירוע הבא של האצטדיון, הוא יהיה יותר קרוב לבנימינה, בסדר? כל הכבוד. ובואו נקרא לאחרון חביב שחיכה בסבלנות, בגבורה ובאומץ רב, קוראים לו אודי הרשלר. אודי, בבקשה. שלום.
שלום וברכה, אני לא רגיל לדבר שתי דקות, אבל אני מקווה שאני אעמוד באתגר. שמי אודי הרשלר ואני מייסד מנכ"ל יומני. אני אעשה זאת בקצרה. זה לא אותו יומני מקודם? זהו, זה לא יומי, זה יומני, זה יומן, EY בסוף. עכשיו הכל ברור. עכשיו הכל ברור. הסיפור של יומני בקצרה מתחיל מסיפור אישי, איזשהו סיפור קצת כואב. אבא שלי שיהיה בריא, הובחן כחולה במחלה נדירה מאוד. כדרכם של יהודים, אז הולכים לרב פירר ויושבים אצל הרב פירר, והמחלה מאוד מאוד נדירה, לא ניכנס לזה. ובערב, אחרי הפגישה, הוא שלח לי מייל עם כמה לינקים שעוסקים במחלה. בבוקר שלחתי לו מייל בחזרה ואמרתי לו, כבוד הרב, אם אתה יכול פשוט לתת לי שמות של אנשים בארץ, בעולם, שיש להם היסטוריה של המחלה הזאת, בני משפחות, חולים, אז יהיה לי יותר לעזר. וכך היה, הוא נתן לי שם, דווקא שמישהו בארצות הברית, ומאוד מאוד נעזרנו. ואז בעצם המחשבה שלי הייתה שלא הייתה לנו את הדרך בעצם להפוך, למנף את המידע לטובת אינטראקציה בלתי אמצעית עם אנשים שרלוונטיים אל הנושא, אז התשואה שיכולתי להפיק מהמידע שקיבלתי הייתה לאין ערוך משמעותית יותר. כך נולדה יומני, וזה הרעיון הראשוני מאחורי יומני. כיום בעצם מה שיומני עושה, ומדובר על מוצר קיים, מדובר על מערכת פלטפורמה קיימת, יומני בעצם הופכת את כל הזירה האינטרנטית באשר היא, כל דף ברשת האינטרנט בעצם הופך להיות זירה, סוג של האב, שבעצם מצליח לייבא אליו שלושה אלמנטים מרכזיים שמעניקים ערך מוסף בלתי רגיל אל הגולש. אנשים שרלוונטיים אל הנושא, תכנים נוספים שרלוונטיים אל הנושא ודיונים שהתקיימו אל הנושא. לצורך העניין יש כאן 100 איש באולם, אף אחד מכם לא יודע מקיומו של האחר, ואף אחד גם לא יודע מקיומו של מקור המידע של האחר, אבל כולם מתעניינים ב... יזמות, סופרייז, או יזמות בתחום מסוים, כמובן ככל שהתחום ספציפי יותר, אז התשואה הרבה יותר משמעותית. כל אחד מכם יקבל את כל ה-99 האחרים על גבי מקור המידע שלו, כך שאנחנו בעצם יכולים לנהל שיחה, אני אומר משהו בדף מספר אחת, והשני יענה לי בדף מספר שתיים, וכולי וכולי וכולי, ובעצם המערכת תממשק על גבי כל אחד מאותם 100 מקורות מידע, את כל ה-99 האחרים, הם מה שהם אמרו ומקור המידע שעליו הם אמרו. כך שבעצם זירת המידע הופכת בעצם להיות זירה חברתית, אינטראקטיבית, דינמית, והערך המוסף בראש ובראשונה בשביל הגולש הוא בלתי רגיל. עכשיו, כפי שאתם רואים כאן בשקף, עד עכשיו דיברתי על המשתמשים, דיברתי באמת ברמה של חוויית המשתמש של כל אחד ואחד שנוכח, כל אחד ואחת שנוכחים כאן בחדר, אבל לא פחות מכך, אנחנו בעצם מערכת, פיתחנו בעצם כלי שמתממשק על גבי האתרים בעצמם. יש כאן בלוגרים בקהל? הנה, וואלה. אז יש כאן לשמאלי, האדם הכי קרוב אליי בחדר, עוסק במידע, מפרסם בלוג. בוא נגיד שגם לבלוג של יזהר שי, שאני יודע שהוא פופולרי, יש לו איזושהי תקרת זכוכית, בוא נאמר 50,000 קוראים, נראה לי זה יום לא רע. אז, ואני מניח שהוא מעוניין לפרסם ולהציף ולהפיץ את המידע שלו כמה שיותר. אנחנו בעצם פיתחנו כלי, יזהר יטמיע את השורת קוד פשוטה, את המערכת שלנו על גבי המידע שלו, מה שבעצם קורה ברגע שהמערכת מוטמעת בתוך אותו הדף, המערכת מציפה, דבר ראשון היא עושה ייצוא של המידע הזה על גבי הרבה מאוד דפים אחרים שעשויים גם להיות פופולריים יותר, והמידע הזה התנוסס שם באשר המערכת מזהה את הקשר המשותף, כך שהתפוצה, התהודה שהמידע הזה מקבל באותו רגע היא בלתי רגילה, והיא גם מבצעת, יבוא, לא רק יצוא אלא גם יבוא. זאת אומרת, על גבי המידע שלך הקורא מקבל ערך מוסף נוסף שעשוי להשאיר באופן משמעותי את חוויית הגלישה שלו. כך שבפועל מדובר במערכת כאמור קיימת, מדובר במערכת שמעניקה ערך מוסף בלתי רגיל, בראש ובראשונה לחוויית המשתמש, אבל לא פחות מכך לבעלי האתרים. המערכת הזאת היא מערכת שהיא כבר קיימת, אנחנו
מעבר לעובדה שאנחנו השקנו אותה וכל אחד ואחת מכם מוזמנים להיכנס humanin.com ולהצטרף אלינו, אנחנו כבר בקשר עם פורטלים מאוד מאוד גדולים, החל מהספרייה הלאומית, ויקיפדיה ישראל, אתר רפואי, אולי הפורטל הגדול בארץ, אינפומד, אוניברסיטאות, יד ושם וכו וכו וכו, שבעצם בסופו של דבר דרך האינטגרציה עם המערכת שלנו מעניקים אל הגולשים שלהם ולעצמם, זאת אומרת התפוצה של המידע שלהם הופכת במיידי. אנחנו עכשיו בקשר עם איזשהו גוף שעוסק במכירת ספרים, לצורך העניין אמזון, אבל הישראלי, דרך המערכת שלנו המידע שלו יושב על גבי כל הערכים הרלוונטיים בוויקיפדיה. הוא רוצה לקדם את זה ספר של עמוס עוז, אז בערך עמוס עוז בוויקיפדיה יושב אותו הספר. זה היה יותר משתי דקות, אבל זה היה מעניין. אני אמרתי שיהיה לי קשה, אני עזרתי. אוקיי. לפני שאנחנו שואלים פה פידבק, באיזה שלב אתם? אתם כבר חברה קיימת, יש משקיעים, אתם צריכים משהו? כן, אנחנו חברה קיימת, אנחנו נכנס איזשהו כסף שמאפשר לנו להתקיים ולהחזיק את עצמנו, אנחנו גם קצת הרחבנו את צוות הפיתוח שלנו. כאמור, המערכת הושקעה, המערכת קיימת, ואנחנו כיום אנחנו בעצם אנחנו מתמקדים בצד הזה של ה-B2B לא פחות מאשר ה-B2C. אני רוצה לעשות איתך ניסוי. יש מישהו פה בצד הזה שמוכן להרים את היד ולהגיד בחצי דקה מה החברה של אורי עושה? מה, אוקיי, בוא ספר לנו מה הם עושים. והיא כבר קושרת אליהם את כל התכנים הרלוונטיים של המשתמשים. אוקיי, יופי, תעצור. כל הכבוד. איך קוראים לך? חן. חן, יפה מאוד. אל תסכימו, לא, בוא, יש מישהו פה שרוצה להגיד? כן, גיל. נשמע לי כמו ניוזווייר כזה. אוקיי, ניוזווייר, מישהו פה רוצה לספר מה הם עושים? כן. קידום אתרים. אוקיי, אז קיבלנו שלוש תשובות, ואני חושב שלא בכדי. הפידבק שיש לי אליך זה שאתה פרזנטור מדהים. תודה. ביטחון עצמי, ואתה גם אומר את הדברים בצורה שהיא מושכת להקשיב לך, אבל לא ברור לי שאמרת לנו בדיוק מה אתה עושה בדרך שהיית רוצה שאנחנו נבין, ואל תגיד לנו, תגיד כל הכבוד משקיע יקר, הערה מצוינת. אוקיי. קודם כל, כל הכבוד משקיע יקר וכל הכבוד לאמיצים שלקחו סיכון, ואפילו שאולי הבנתם מילה ואמרתם, אז אני אגיד בקצרה, המחלה של אבא שלי שכבר... לא, אני אגיד... תן לנו משפט, מה אתם עושים? משפט אחד. במשפט אחד, חוויית המשתמש הופכת מחוויה חד-מימדית בינו לבין המידע, לחוויה שעל גבי המידע שהוא נמצא בו, הוא מקבל תכנים, דיונים ואנשים שרלוונטיים אל הנושא, זה מצד אחד. מצידו של בעל המידע, המידע שעליו הפעילות הזו מתקיימת, המידע הזה זוכה לתהודה ותפוצה על גבי הרבה מאוד מידע, ומגיע גם להרבה מאוד אנשים שתיאורטית לא יודעים בכלל מקיומו של המידע הזה. על הכיפק, בוא נשמע הצד הפאנל. בקצרה, כאילו האמריקאי טיפוסי היה אומר, it's very interesting, אבל בגדול יש פה עוד הרבה מאוד אתגרים לגבש את ה... או לפני אפילו גיבוש ה-value proposition, בכלל להבהיר בדיוק על מה, אנחנו מדברים, ויש פה עוד הרבה עבודה לעשות. אוקיי. שוב, אני שחזר את ההערה שלי מהמצגת הקודמת. זה מה שחסר לי בדף הזה, אוקיי? לכמה אתרים הגעתם? אפילו אם זה מדגם קטן, כמה הגעתם? ביקשו שקף אחד. אוקיי, אבל אני אצלח לך את המצגת כולה שהיא בסך הכל שבעה. רגע, שנייה, לא התחלת טוב, לא התחלת טוב. איך מתחילים את התשובה למשקיע? מעולה. תודה רבה על ההערה. הנה, אני למדתי ממנה, ואוקיי. איזהר, אפשר רגע לעשות שדרוג גם על ההצעה הזו? גם עדיף לתת למשקיע לגמור את ההערה שלו לפני שמודים לו על ההערה. סתם, קצה קטנה. אבל... נכנסנו למשהו רגשי פה, אתה ו... אני ממליץ לך שהטלפון הראשון שלך לא יהיה ל-JVP, אבל השני כן. בכל מקרה, אני חושב ששוב, השלב שאתם נמצאים בו זה שלב מעניין, התחלתי, איפה שמבחינתנו, לדוגמה, זה הולך להיות הרבה יותר מעניין, זה ברגע שגם אם זו קבוצה יחסית קטנה, יתחילו להיות לך מטריקות, סטטיסטיקות, על הפעילות שלכם. איך הגעתם לקונסיומרס, כמה זה עלה להגיע לקונסיומרס, כמה נשארו, כמה עזבו, כמה הם משתמשים, איך אתם מגיעים לפאבלישרס, כמה זה עולה, האם זה סקיילבל, וכל הדברים האלה זה לא בשורות ובולטס מאוד ארוכים, זה במטריקות מאוד פשוטות. זה מה שעושה את העבודה בתחום הזה שאתם נמצאים בו. יופי, תודה גדי. אני רק רוצה להגיד משהו על הצד השיווקי. אני
אנחנו בסך הכל באוויר כחודשיים, והסטטיסטיקות שהיום אנחנו מייצרים הן סטטיסטיקות כפולות, גם ברמת הקונסומר וגם בראש ובראשונה ברמת הקולבוריישן שאנחנו עובדים עליהם, שמבחינתנו שיתוף פעולה אחד עם אתר כמו יד ושם שפועל בחמש שפות ומגיע לסדר גודל של למעלה משני מיליון קוראים בחודש, אז אני מניח שזה שווה את המאמץ לא פחות. אז מבחינתנו, אז בהחלט. אני אשמח לתת את הנתונים בקצת יותר שקפים, וכאמור, humani.com, וכולכם מוזמנים. ואנחנו מוחאים לך כפיים, יופי. תודה רבה, יפה מאוד. יפה מאוד. קודם כל, תודה רבה למציגים האמיצים, מגיעים לכם מחיאות כפיים סוערות. לחבר'ה שלנו פה בפאנל, לאמיר אלדד ממאסט צ'אלנג', לגדי תירוש מ-JVP, תודה רבה לפרופסור מירון חשאי שערך אותנו כאן, תודה רבה לגיל שורקה, הוא השושבין של האירוע הזה. חבר'ה, תעשו לנו לייק באצטדיון הסטארט-אפ, לכו תהיו יזמים, תשנו את העולם ותבקשו מהם כסף כדי לממן את הסטארט-אפים. בהצלחה.